אתם איתנו, ערוץ 20, כאן, בשכונת תחלת השבעה, כאן בירושלים, במקום הבאמת מקסים הזה, מעליי מטריות מקסימות, מדרחוב, מה נגיד לכם? השכונה הראשונה מחוץ לחומות, גם, היינו גם בכנסת הראשון מחוץ לחומות, רחוב הרב קוק לא רחוק מכאן, פשוט חול, ירושלים של חול, ירושלים של זהב, אבל עם תחושה שאנחנו נמצאים במקום הכי אותנטי, הכי מרגש והכי מרומם שיש. אנחנו כבר רוצים לדבר עם אחד מהאנשים שכאן נמצאים איתנו, שהם עוברים ושווים, והם אומרים, קחו אותנו. אנחנו עם רוצים לדבר, לספר לכם על, כאן על כיכר המוזיקה, מוזיאון המוזיקה העברי, שנמצא כאן ממש לפניי, ועוד הרבה הרבה דברים שכדאי מאוד שנציג לכם ונראה לכם. הראשונה שאיתנו כבר מדברת זאת שרון, הנה שרון, קחי את המיקרופון, שרונה? שרונה. אתה נוסף נון היי. צריך תמיד להוסיף היי. נכון, זה נותן את הנה. מה שלומך? טוב, תודה, ברוך השם. תשמעי, יש פה קצת רעש, אבל זה חלק מהאותנטיות של המקום. זה כל יום. טוב שעברת פה, זה מצוין. זה מביא לו את האווירה. זה רחוב ירושלמי, זה אמור להיות ככה. מצוין. מה, איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים ברחוב יואל משה סלומון, הרחוב הראשי של נחלת שבעה, יפהפה, מיוחד. זה רחוב עם הרבה סיפורים, רחוב עם היסטוריה. איזה סיפור אחד? קלת אותי, יש לי כל כך הרבה על הרחוב הזה. חצי סיפור, משהו. טוב, קודם כל זאת השכונה השלישית מחוץ לחומות, אז הבתים פה הם מבנים עתיקים נורא. כל בית שאתה נכנס פה הוא בית מהמם, ופה ממש אתה רואה את השלט התנור? כן. הייתה פה מאפייה גדולה, ממש פה היה תנור ענק, וכל האנשים של השכונה היו עופים פה את הלחמים שלהם. אנחנו לא מריחים פה את הריח של הלחם, אבל יש פה עדיין איזה זיכרון קטן הזה. ממש? ומה זה מוזיאון המוזיקה העברי? מה יש פה? מוזיאון המוזיקה העברי הוא פנינה חדשה ומטריפה בירושלים, מקום שמציג מוזיקה מכל העולם, כל חדר ומדינה אחרת. די! כן? כמה חדרים יש פה? שבע. אבל שבע יש הרבה יותר מדינות משבע חדרים. אז אנחנו קצת מקבצים אותם. אבל בימים האלה שאי אפשר לטוס לחול, אנחנו ממש מציעים לאנשים לטוס לכל מיני מדינות וארצות, פשוט להכיר אותם מבפנים בפן הכי מטריף שיש, מוזיקה. מה, את גרה בירושלים? כן. איפה עכשיו, בירושלים? אבל במקור מקריית ארבע. אז איך הגעת לפה? למה? עבודה, באתי בעקבות הלב שלי, המקום הזה זה לא רק מקום העבודה. עוד לא נשואה, את יכולה לנדוד בארץ, כי את לא, אין לך עוד לא... לא התקרקעתי. המשקולות, בדיוק, הבנתי. כן. ומה מצאת בעיר המקסימה הזאת, באזור המופלא הזה? בעיקר אנשים. אנשים, לבבות פועמים מהלכים. זה מה שבעיקר יש פה בירושלים. אנשים? כן. אנשים טובים, חמים. כן. שאין אותם בקריית ארבע? יש אותם בכל מקום. אבל יש פה איזה מיזוג מאוד מאוד מיוחד. ירושלים מקבצת אליה את הכל, את כולם מכולם. גם עכשיו, אם תזרוק פה מבט, תוכל לראות אין סוף גוונים. אז ירושלים היא פשוט נותנת לכל אחד להרגיש בנוח בתוכה. כל אחד. אני מרגישה. כל אחד. ומה עם הרוחניות בירושלים? מתעצמת. מה מרגישים? למה זה, למה אומרים את זה? מה, עולים לירושלים, עולים בעולם הרוחני. מה זה פיזית התחושתית עושה לך? פיזית, אני חושבת שכל אחד שמגיע מרגיש את זה בפנים. כל אחד יגדיר את זה אחרת, אבל גם אני, שאני פוגשת המון אנשים במסגרת העבודה שלי, באים מהצפון, מהדרום, אפילו מחול, כל אחד שמגיע לירושלים מרגיש קצת יותר את עצמו מחובר. לעצמו. זה הסיפור. כן. אתה כאן יותר מחובר לעצמך. כן. אני חושבת שזאת ההגדרה. כל אחד בסוף מגדיר את זה טיפה אחרת, במונחים שלו. אני מגדירה את זה במונחים של שרונה, ואתה תגדיר את זה במונחי עודד. אבל בסוף נראה לי שזה זה. כל אחד מרגיש טיפה יותר חיבור. בזמן שהיית לירושלים, מה התחבר יותר טוב לעצמך? מה התחדש? מה התגלה? המון. אבל אני באופן אישי... אתם זאת אומרת לי המון, זה אחד, רק אחד. סיפורים יש המון, אבל אני אחד. בעיקר ירושלים הראתה לי שיש מקום לכולם. גדלתי בתפיסה כזאת שיש מקום למשהו אחד נכון. והיום אני מבינה שיש הרבה נכונות והרבה מקום לכולם. הכל נכון. יש הרבה נכונות. המון. וכולם טובים. רק צריך שזה יהיה בהרמוניה עם כולם ביחד. כן. זה ממש דומה למוזיקה. ממש ממש ככה. כשכלי אחד מנגן הוא יפה. ועוד כלי אחד הוא יפה לכשעצמו. כל כך הרבה כלים יש שהם יפים, אבל כשנדע לשלב אותם נכון, נפיק... סימפוניה. טירוף. כן, הרמוניה.
הרמוניה של סימפוניה. לגמרי. איפה, מה את מציעה לעשות פה עוד? אני עכשיו הגעתי, מה אני צריך, איפה ללכת? עכשיו הגעת? עכשיו הגעתי. וואי, מדהים. אז קודם כל, שתדע שבימי חמישי עיריית ירושלים עושה פה דברים מגניבים, אז יש פה מוזיקה ממש תכף. אוקיי. מוזיקה אתנית מיוחדת. אוקיי. יש פה המון גלויות מפתיעות. יש לו איזה בית קפה מיוחד, אמרו לי. נכון. ספרי לי עליו. יש פה בפנים קפה שקוראים לו קפה נחמן, קפה מגניב לגמרי, זה? לא, יש קפה אחר, שאמרו לי משהו קומה ראשונה, אבל היה לי שנייה, משהו איזה... תמול שלשום? אוה! הנה הוא. ספרי איזה. וואי, בית קפה מדהים ממש. תמול שלשום נמצא פה, ממש בין הסמטאות הכי מגניבות שיש פה בעיר, סמטאות עתיקות כאלה, הוא מבוסס על ספרות, יש שם המון המון דברים מגניבים ש... מה, אתה קורא תוך כשאתה אוכל שותה קפה? התפריט הוא בעצם ספר. יפה. כן. זאת אומרת, כאילו באיזה דגדה, אתה בוחר את הטיול שלך. ממש ככה. אתה פתאום נחשף לכל מיני סופרים, לספרות מיוחדת, המון ספרות ישראלית טובה. זאת חוויה שהיא גם לאכול וגם קצת פה. עכשיו, עוד שאלה אחרונה. תמיד נעים פה ורגוע, אין פה בעיות, פחדים, דברים שצריך לחשוש מהם. ירושלים היא תמיד עליות וירידות, בהכל. בעיקר בביטחון. אבל אני מרגישה פה ממש רגוע ונעים. זה חשוב מה שאת מרגישה. אם את מרגישה ככה, אז כולם מרגישו ככה. כן, אני חושבת שגם כולם ככה. אני מסתכל על הפנים של האנשים שהולכים ועוברים פה, כולם. כולם רגועים. ככה אני רואה. יש איזה נחת, נחת. יש, יש פה הגיעו נחת. הגיעו הביתה. כן, ירושלים. במיוחד כמו בנחל השיבה. טוב, אנחנו כאן רוצים לדבר עם, עם חברנו שגם כבר נמצא. יש פה הרבה אנשים שביקשו ככה, זוכר אתנו. אז שרונה, קודם כל, אין לי עונג גדול. תודה. אולי נמשיך לדבר ועוד נמשיך להיכנס ולבקר במקום המופלא הזה. איזה כיף, תודה. אבל בינתיים יש פה בחור שגם רצה להגיד כמה מילים, אז אני מזמין אותו לכאן. רבותיי, אנחנו כאן, לא יודעים מה יקרה, נכנסים, שומעים את העם בכבודו ובעצמו. שלום לך, יקירי, מה שלומך? תציג את עצמך. ברוך השם, אני אליאור. אליאור. אליאור, כן. ספר על עצמך, שנכיר אותך. אוקיי, אני כעיקרון אמריקאי. עליתי לפה ב-2012, עשיתי פה צבא. לפני 8 שנים? כן, לפני 8 שנים. גדלתי באמריקה, הורים ירושלמים. ואני אומן, מוזיקאי, יש לי גלריה פה לאומנויות בעץ, גילופים, פיסול, הכל, משהו יפה. ואני עובד פה, אמרתי, נבוא, נעצור, נדבר קצת. מה בחיים? חזרת בתשובה? מתחזק, חוזר בתשובה, אפשר להגיד, כן. כן, מתי התחיל העסק? זה בגלל ירושלים או באופן כללי? כן, לפני 3 שנים. מה, הגעת לפה ופתאום האנרגיה פלפמה לך בלב? כן, משהו כזה, מרגישים את זה יותר פה. ספר את הקליק, מה קרה? באיזה שכונה זה קרה? בשכונה, באיזה מדרחוב? פה בארץ, אני יודע. קרה פה, ממש פה בארץ. האווירה, האנשים, התורה, מה? כן. הכותל. פה כאילו מרגישים, לא כמו באמריקה, אתה מתבייש להיות גם יהודי. פה זה הכל בסדר, זה כל אחד ומה שהוא עושה וטוב לו. באמריקה, אם אתה, זה מוגדר, אם אתה הולך עם כיפה, אז אתה חרדי, אל דבר איתי, כי אתה קשור לחרדים שעושים ככה וככה. פה זה כל אחד יש לו את מה שהוא... והכל מתכוונן יפה. לו. כן. משפחה, ילדים עוד לא. משפחה, ילדים עוד לא, לא. אבל יש תכנון. בעזרת השם. רק עם בית, שכינה, הכל, כן, זה ברור, כן? כן, בית יהודי בישראל. זה החלום. אתה מתכוון להשתקיע פה בירושלים? כן. תן לי רק את ה... רק בירושלים. כן, רק בירושלים. כן. זה סוד של המקום שאתה יכול לספר לי עליו משהו ככה, שאני יכול להתחבר על אליו. על המקום הזה? כן. וואו. פה פגשתי אותך, מה אני אעשה? לא פגשתי אותך במקום אחר. סוד. אמריקה נדבר בתוכנית אחרת. כן, כן. וואו, סוד לפה. מה אתה אוהב? תן לי איזה מה, בית קפה, איזה חנות מיוחדת. רוצה סוד? כן. אכלת פעם מאכל אמריקאי? כן, לצערי. צ'יזבורגר אכלת? לצערי, כן. אז יש מקום שעושה צ'יזבורגר, אבל עם גבינה טבעוני. קשר. בייקון מבקר, קשר. קשר. הרוויז בורגרס. אם זה קשר, אני שם. מטורף, זה שתי דלתות ליד משרד הפנים. אתה אומר צ'יזבורגר, אתה מטלטל פה את האנשים, אבל. כן, תשמע, כי הייתי פעם חילוני, הייתי אוכל מאכלים כאלה. ועכשיו אתה אוכל את זה בקדושה? וזה בקשר. איך זה יכול להיות? לא להאמין. יותר טעים אפילו מהלא קשר. צ'יזבורגר כשר. צ'יזבורגר כשר. חבר'ה, אנחנו פה בסטארט-אפ מטורף בירושלים. יש צ'יזבורגר כשר למהדרין? כן, למהדרין. תעודות, הכל. חופשי. אם אתם חזרתם בתשובה ועדיין מתגעגעים לשטויות האלה של פעם, שלא מבין איך אתם מתגעגעים אל איזה, יש פה בחור אדם, אומר לכם, תקשיבו, בואו לירושלים, תמשיכו עם הטשטוש הזה שלכם, אבל יש לכם אותו בקשור. כל דבר שיש בתומעה, יש גם בקדושה. נכון? אמרתי נכון? כן. צ'יזבורגר בירושלים. בירושלים. איך הבאת לנו את זה עכשיו מאמריקה, וואי וואי. זה משהו להיט. ממש להיט. עוד משהו? עוד סוד? סוד קטן אבל. מבסוט מהממשלה, מהחיים פה וזה? אני מתעסק בשלי. לא מפריע לך. אתה רואה, אני בלי מסכה. לא, צריך מסכה. כן. עכשיו ברעיון אנחנו... אבל איך אתה מציג את הרעיון, אתה שם מסכה. כן, כן. אתה עוטה מסכה על פניך. כן. אנחנו בהסתר פנים פה, תזכור.
נכון. אי אפשר לדעת מה עכשיו קורה באמת, אבל אני עושה מה שאומרים לי. אתה מה שנקרא חייל, אזרח קשוב, שעובד לפי החוקים, וזה נכון. אנחנו עושים תמיד, גם כשאנחנו מסכימים, לא בטוחים, יש לנו מה להגיד, עדיין עושים מה שאומרים לנו. כן. זו הדרך. תשמע, אני רואה פה עוד אנשים, אני רואה פה עוד התקהלויות, אני רואה פה עוד הרבה עניין. אני מודה לך שדיברת איתנו. תודה לך. היה לנו לעונג. היה לי כיף. נמשיך לגרוש אותך. יאללה. ואם אתה עובד ליד הצ'יסבורגר, תביא לנו איזה חתיכה. אוקיי. כשרה, תזכור. יאללה. למאדרין. אוקיי. יפה מאוד. יש לנו פה איש יקר. אנחנו רוצים עכשיו להזמין את חברתנו רעות, שכבר הכרתם את המטרות הקודמות, שהיא יודעת הרבה יותר ממני על ירושלים, על נחלת השיבה, על השכונות, כדי שהיא תציל לכם את הדברים, כי תעשה את זה הרבה יותר ממני. מה העניינים? מה שלומך? טוב. תשמע, אני מנסה ככה להיכנס לעניינים, ואז אני אומר, חסרים לי עוד כמה נתונים שבטח לך יש להוסיף לנו. ולמה בעצם הגענו עד הלום? למה דווקא לפה? תראה, אנחנו עבר רק שבוע, אבל יצאנו מהחומות. נכון. 2,800 שנים ירושלים יושבת בתוך החומות, ופתאום, תוך שבוע אחד, יצאנו החוצה. זה קורה, זה מתחיל בכלל, עם שר משה מונטיפיורי לפני 200 שנה. הוא מגיע לכאן בזכות אשתו, יהודית, שכל הזמן אומרת לו, בוא ניסה לבקר בארץ הקודש, בוא ניסה לבקר בארץ הקודש. בשיר זה השר, משה, ופה זה אבל השר, נכון? זה השר, השר, שהוא גם השר, אבל בסופו של דבר, מי שלא מוזכרת בשיר, זה מי שבאמת מרפקה אשתו. אותו טוב טוב. כן, בזכותה הם הגיעו לכאן. איך לא הזכירו אותה בשיר המופלא הזה? אני אומרת, בוא תכתוב לנו שיר חדש, להרים ידיים וזה. שהיא בעצם אמרה לו, היא אמרה לו, בוא ניסה לארץ ישראל, אני רוצה לראות מה קורה שם. לא פעם אחת הם מגיעים, 5 פעמים. במהלכן הם כל הזמן מנסים לחשוב איך אנחנו יכולים לעזור ליהודי ירושלים. מה אנחנו יכולים לעשות שיהיה פה יותר טוב. הם מנסים להקים בית ספר, לחנך בנות, לא רק בנים. איזו השפעה. הם מנסים להקים בית חולים. והדבר הכי הזוי שהם מנסים לעשות זה לבנות שכונה מחוץ לחומות. וכמובן שאף אחד לא מוכן לשמוע על זה. ההזיה שביציאה מהחומות זה משהו שאף אחד לא חשב להעלות על הדעת. אבל שר משה מונטיפיורי הייתה לו עקשנות אנגלית. והוא אומר, אוקיי, שמעתי אתכם, בסדר, והולך וקונה אדמה מחוץ לעיר העתיקה. ומביא אדריכל שיתכנן לו שם בית, ומביא ברזלים מאנגליה כדי שיהיה יפה בעיניים. אסתטיקה זה משהו שבעיר העתיקה לא שמעו אליו, אבל הוא מאוד חשובים לו הגימורים. ובסופו של דבר הוא מקים את השכונה הראשונה מחוץ לחומות, איך קוראים לה? שכונת מוסף מונטיפיורי. מונטיפיורי, ככה, ירושלמים האמיתיים קוראים לה. אבל באמת הוא קורא לה משכנות שעננים. נכון, משכנות שעננים. רוצה לומר, כאן גרים האנשים הרגועים, כשבאמת באמת, בוא, הם היו על הגדר, הם היו בגבול. זה היה נורא מסוכן. בסוף זה עובד. אז להגיע לשם זה היה ממש, מי שרצה לגור שם זה קצת התאבד. זה, כן. זאת אומרת, אף אחד לא קרא לו כלום בפועל, אבל הפחד היה כל כך גדול. אתה מכיר את זה שאנחנו לפעמים קצת קשה לנו לצאת מהחומות הפנימיות שלנו? כן. אז זה מה שהיה שם, רק בחומות אמיתיות של ממש. אז זה משפיע, בחוץ השפיע על הבפנים, והבפנים השפיע על הבחוץ. לגמרי, אבל ברגע שהם הסכימו, 16 משפחות אמיצות, מסכימות לילה אחד להישאר לישון מחוץ לחומה. לגור זה סיפור אחד, היו חוזרים לישון בתוך החומה. לילה אחד, שכולם מתאגדים ואומרים, אוקיי, הלילה הזה. מחוץ לחומה. תחשוב איך, איזה לילה עבר עליהם. אבל בסופו של דבר, הלילה הזה היה את הפתח למפץ הגדול של ירושלים, שהופכת לעיר הגדולה ביותר במדינת ישראל, עם כמעט 900,000 תושבים. וואו. וכל זה בזכות שר משה מונטיפיורי, ויהודית אשתו. אבל רגע. מה עוד? יש עוד? אנחנו לא במשכנות שעננים, עודד. אנחנו במתחת השבעה. אנחנו בנחלת שבעה. אז למה סיפרת לנו על משכנות שעננים? כי אנחנו צריכים לדעת מאיפה הכל מתחיל. שם זה השורש. זה השורש. זה הגרעין. אבל משם יוצאים אחר כך גם המרוקאים ומקימים את שכונת מחנה ישראל, ואחריהם מסתובבים 7 אנשים, תלמידי הגרא, תלמידי הגאון רבי אליהו מבילנה, שגרים בתוך החומות ואומרים, צריך לעשות משהו אחר. ומה שהם מחליטים לעשות זה לקנות את שטח האדמה שאנחנו יושבים בו עכשיו, לחלק אותו 7 אנשים ולהקים את שכונת נחלת שבעה. וכתב עליהם שי עגנון, אנחנו נדבר עליו בהמשך היום, היינו בבית הקפה שקראו אל שם הספר שלו, כתב עליהם שי... בצמאל שלשום, כן. כותב שי עגנון ששבעה בתים אלה שהם בנו פה, אין להם לא הידור ולא זיו פנים. אבל מעלה יתרה אחת יש להם שהרחיבו גבולה של ירושלים. וואו. שעד שהקימו את נחלת שבעה היו יושבי ירושלים בתוך החומות. אחרי שהקימו את נחלת שבעה, היו בני ירושלים נוהגים לצאת בשבתות, חגים וימים טובים, לדרוש בשלום אחיהם אנשי נחלת שבעה. איזה כיף יפה. להיות פה. זה מרחיב את הדעת ואת הנפש לגמרי, ואת הנשמה. לגמרי. ותראה מה קרה לשכונה הזאת, שמשכונת ספר רחוקה, היא פתאום הופכת להיות אחת השכונות הכי תיירותיות שיש בירושלים. אני חושב בעולם.
בעולם. אני לא ראיתי שכונה כזאת. הייתי טיילתי בעולם. כזאת, אם תראי, מריד, אם מריד תמונות, ולא אומרים לי, איזה עיר זאת? אמרתי, זה משהו, זה כפר באיטליה כזה. ונציה. משהו פה כזה מגניב, מה זה, איפה, ואיזה עיר? מה מי זה פה בארץ? זה פה. 45 דקות נסיעה. מתל אביב, והרכבת שממש כאן נמצאת. ויש לנו כאן רק ברחוב הזה מוזיאונים ופינות תיירות שאפשר לראות, והיינו וביקרנו בחלק מהם היום. זה משהו כל כך מיוחד. עכשיו לא שאלת אותי מי האנשים האלה. אני רוצה לשאול אותך משהו. מי הוא האנשים האלו? אוי, טוב שאתה שואל. אחד, יוסף ריבלין. אולי שמעת עליו? ריבלין, זה שם קצת מוכר במדינה, כן, נכון? כן, כי יש לנו איזה נשיא כזה, אבל זה לא זה בדיוק, בטח. בדיוק, הוא צאצא של אותו יוסף וואו. ריבלין. שבגיל 16 אומרים לו חבר, אתה צריך להתחתן. והוא, כשהוא עומד שם, אתה יודע שאצל אשכנזים, לפני שמתחתנים יש את ליל חתימת התנאים. שבו בעצם מסכימים סוג של חוזה. עבורת. עבורת, בדיוק. מילה, תן מילה. סוגרים את המילה. יוסף ריבלין, בן 16, בליל חתימת, בליל עבורת, קורא לגיס לעתיד שלו, אומר לו, תקשיב, אני רוצה שתדע שאני בתוך החומה לא נשאר. אני יודע שיום יבוא ואני אצא החוצה מהחומה, ומה שאני רוצה, שתגיד לקלה המיועדת, כי כמובן שלא דיברו לפני כן הרבה, אני רוצה שגם היא תדע את זה, שלא יהיה לחתול בסק. האמא שומעת את זה, השוויגר לעתיד של יוסף ריבלין, אומרת לבת שלה, תקשיבי, מאמי, זה לא עובד. אחורה פני קדימה צעד, נמצא לחתן אחר. מה זה ללכת מחוץ לחומה? אתה תיתן את הבת שלך לאיזה משוגע שילך לקחת אותה לירח. חס ושלום! זה לא עובד. לא עובד. ואז עומדת שם הילדה, שרה ציפה, שהייתה שרה ציפה גולדשמיט, הייתה כנראה בת 14, והיא אומרת לאמא שלה, לא, זה דווקא נשמע לי בסדר. עכשיו הוא בן 16, היא בת 14, הם הולכים להקים אלוהים יודע מה, במדבריות המפחידות שמחוץ לחומה, והם אומרים, כן, אנחנו רוצים. ויש חתונה. מדהים, לא? מטורף. מה שקורה באמת זה שכשהוא מגיע לכאן, היא לא באה איתו בתחילה, כי זה באמת היה מאוד מאוד מסוכן. התושב הראשון של נחלת שיבה זה יוסף ריבלין, שישן כאן, בשיא הפחד. עכשיו תשאל, איך הוא הגן על עצמו? איך הוא הגן על עצמו? באמת שאלה מצוינת. הוא, נו, תנחש. איך בן אדם יכול להגן על עצמו במאה ה-19, ליסטים, שודדים, פורים, מפחיד באמת? אני הייתי מתפלל לקדוש ברוך הוא. זה רעיון מצוין, אבל מה עוד? אנחנו אומרים... מדינה טובה. עד עוד את רעיון גנצי שאני בחוץ לחומה? תשמעי, אני לא מספיק בקי, מה הוא עשה? מה אתה היית עושה חוץ מלהתפלל? בורח, מצטטר, באיזה מחבור. אז יוסף ריבלין, היה לו רעיון אחר, אולי אפשר לעשות את זה סטארט-אפ. יוסף ריבלין ישן עם פעמון מתחת למיטה. פעמון מתחת למיטה. קצת פחות רועש מזה. כי זה היה מהיר את כל השכונה. אם זה הפעמון, זה לא טוב. חבל שלא היה לו כזה. מה שלומך, יקירי? כל הכבוד. הוא דואג לגז בו. טוב מאוד, כי העסקים עובדים, אז יש למה לדאוג. ברוך השם, ברוך השם. אז מה המיוחדות שלו? של הפעמון? קטן? שאם חלילה יבוא מישהו וינסה לפגוע בו, אז מה הוא יעשה? הוא ידנדן בפעמון בחוזקה, מתוך איזושהי תקווה שהחברים שלו בעיר העתיקה ישמעו ויבואו לעזור לו. לא, זה לא רציני, זה לא רציני. ככה מספרים, ואתה יודע שאנחנו תמיד אומרים שאנחנו לא נותנים לעובדות להרוס לנו סיפור טוב. נכון. במקרה כזה סיפור שהיה באמת. באמת? יש מי שמאמין בבניין ירושלים, וכנראה שזה היה חזק יותר מלשמור על חייו שלו. אגב, שי עגנון כותב לנו גם עליו שכשנפטר והלך מן העולם, לא השאיר לאלמנתו ויתומיו מזון כדי סעודה אחת. וואי. אבל השאיר בירושלים 11 שכונות שקרויות על שמו. תראי מה זה. מרגש. אנשים שחיים למען הדיעה, למען השפעה, יוצאים מעצמם, לא אומרים מה יחיה איתי, מה יקרה איתי, לילדים שלי. איך עושים את זה, אלוהים שישמור, איך עושים את זה? ממש ככה, אבל עכשיו... איך מגיעים לתחושות האלו? אני רוצה שתשאל שאלה אחרת. אוקיי, אני אשאל מה שתגיד לי שאלה. זה טוב מאוד שאנחנו ככה, תראה, יוסף ריבלין בנה כל כך הרבה שכונות, אתה צריך עכשיו להגיד, אז עכשיו אני יודע, הוא בטח הסיים בכסף. נדלניסט, הבחור היה גאון. יכול להיות. אבל לא. הוא גם לא. שמואל הנביא עומד באחד הנאומים האחרונים שלו מול העם, ואומר להם שהוא רוצה לדעת אם יש מישהו ששמואל הנביא חייב לו כסף. רוצה לומר, לא היה לי רכב שרד מהעבודה ולא שום דבר, אני איש ציבור. יוסף ריבלין אותו דבר, הוא דואג ומוודא שבאף שכונה שהוא מיישב ומקים, אין לו נכס על שמו.
לא דירה, לא חדר, לא חצי דבר, כיוון שכל אחת מהשכונות הוא מגיע, מקים, רואה שיש מספיק אנשים, יש מניין, השכונה קצת זזה, טק, עובר לשכונה הבאה. ככה, משכונה לשכונה, 11 שכונות הוא מקים כאן, את מאה שערים ואת מזכרת משה, והוא שותף פעיל בבניין ירושלים. מה מניע אותו? שאלת. מה התשובה? הגאון רבי אליהו מווילנה. שיש לו אסטרטגיה שאומרת שירושלים לא תיבנה מלמעלה, אלא מלמטה. בית המקדש לא ירד מהשמיים, וגם הבתים שלכם, אומר רבי אליהו מווילנה, גם הם לא ירדו מהשמיים. אבל אומרים שזה יגיע מהשמיים, לא? שזה ייפול מהשמיים. בית המקדש, אני לא יודעת מה אומרים שם בקבלה, אבל רבי אליהו מווילנה, הגאון, רבי אליהו מווילנה, מנחה את התלמידים שלו לצאת ולעשות. אומר להם, תבנו בתים, תטעו שדות, פרדסים. אגב, השכונה הזאת, התוכנית הראשונה שלה הייתה לטעת בה שדות של חיטה למצע שמורה. אני לא יודעת אם היו פה שדות חיטה, אבל מה שבטוח זה שלחם יש כאן ברחובות. בהחלט, בהחלט. במצע שמורה יש לי כל פסח מגיע אליי הביתה. אפשר למצוא, נכון? אפשר למצוא. אז בעצם הכל בסדר. הכל מצוין. מי עוד מקים פה את השכונה? יש לנו זמן לדבר על עוד? עוד אחד. עוד אחד אחרון, אוקיי. אבל כזה שאתה מכיר גם, אתה מהשפלה, נכון? קדימה, אני מהשפלה. אנחנו קוראים לזה שפלטים פה בירושלים. השפלטים מכירים אחד, קראו לו יואל משה סלומון. זה סיפור יפה, גם שיר ידוע. נכון. והוא מגיע מכאן, הוא מתחיל כאן, גם הוא יוצא מהחומה. אבא שלו, רב שלמה זלמן צור, רפוח ראי לבניית בית כנסת החורבה. היינו לידו שבוע שעבר. יואל משה סלומון מחליט שהוא בתוך החומה לא נשאר, וגם הוא מבקש לצאת החוצה ולהגיע לכאן. מכאן, הדבר הבא שהוא עושה זה לרדת להקים את פתח תקווה. נכון. אבל זה כבר בשלב הבא. הבנתי, והכל מתחיל, הכל מתחיל מירושלים. הכל מתחיל השורש, כאן. השורש, הכל פה, זה כל הכל. וואי, איזה יופי, תראו מה קורה מאחורינו. בחיים לא עבר בכלל דבר כזה, בחיים לא. מי אמר שאין תיירות בירושלים? מי אמר שהחיים פה לא זורמים? אני יודע שכבר דיברת, הפגשתי מישהו, נכון? היה לך פה איזה משהו. כן. איזה מרעיין מעניין. ממש, היו לנו פה כמה אנשים באמת מאוד מאוד מיוחדים. אז אולי באמת... אתה רוצה גם לדבר. עכשיו? יאללה. יש לנו עוד אורח. עוד אורח אחרון. קדימה, נניח להיסטוריה. הבטחתי, לא, אבל אנחנו נחזור, את לא הולכת לשום מקום. לא הולכת. זאת רק ההתחלה. קדימה. טוב, אז אנחנו, כמו שהבטחנו לכולם, לא רוצים, שאנחנו נרגיש מקופח. עכשיו, איך יקרה, איך קוראים לך? עידן. עידן? כן. ומה אתה עושה פה בירושלים? אני מוכר חלווה שם, בהמשך הרחוב. וואלה, אני בא לקנות. בשמחה, ללא סוכר. ללא סוכר. ללא סוכר, ללא ממתיקים. אז זה בריא. בהחלט, זה לא סתם. אני קונה, אני אביא לך ליטום, בשמחה. תגיד לי, איך פה? מה? הרחוב ריק, זה קצת בעייתי, אין תיירים. למה? אני רואה שהוא מלא, אני רואה פה אנשים. לא, אבל אתה משווה, זה מרכז ירושלים. מסתובבת בשוק, יצא לך לראות? כן, הייתי. וגם, זה לא השוק של רגיל. בגלל הקורונה אתה אומר? חד משמעית. מה, רק לכם, רק לכם את הסיפור? כולם, תשמע. זה בעייתי לכולם. ממש, אה? אבל מצליחים להסתדר עם זה. תשמע, זה לשמור על אווירה ברחוב, ואנשים כן מטיילים. שמטיילים, אבל לא מספיק. זאת אומרת, זה לא מה שהיה פעם. לא, גם אני מבין גם למה. ירושלים בסך הכל היא המקור הדבקה הכי גדול. ממשיכה להיות, ורמת הדבקה רק גודלת וגדלה. שמע, אבל בוא נקווה שלאט לאט אנשים לא יפחדו, יחזרו, והחלווה תימחר פה בכמויות אדירות. בכלל, בוא, יש לנו חלווה של הישמור. אתה גר פה, נכון? אני גר במבשרת ציון. לא רחוק. זה ממש קרוב, כן. משפחה, ילדים, משהו? לא, אני ב-23, גר עם ההורים. 23 זה הזמן להתחתן, סתם. קרוב, זה הזמן להתחיל ללמוד. תגיד לי, ולמה דווקא באת לפה, לעבוד פה, לגור פה, מה מצאת? האמת שירושלים בכללי אני מאוד אוהב. מאז שאני ילד, אני גר בירושלים. כי זה העיר בירה שלנו קודם כל, כי אין, לא חסר פה כלום מעבר, לא אוהב את תל אביב, לא אשקר לך, לא אוהב את תל אביב בשום צורה, אבל מה חסר לי בירושלים? כי מה יש שם שאין פה? אני, בתל אביב, מה יש פה שאין שם? בוא נגיד זה ככה, בירושלים, אם אני מגיע עכשיו, אני מגיע למרכזית, בא לי לטייל, אני לא צריך עכשיו אוטובוסים, אומניות או דברים כאלה כמו בתל אביב, כי בתל אביב יש לך את המרכז דיזינגוף, ומרכז של אלנבי ומרכז של זה, שאתה לא יכול להגיע ברגל. פה בא לי לטייל ברגל, אני יכול להתחיל מהמרכזית, ללכת למרכז העיר, להמשיך בשוק, לדפוק סיבוב, לדעת ברחוב הזה, ללכת דרך ממילה ולהיכנס לעיר העתיקה ביחד עם הכותל, והכל בחצי שעה של הליכה בגג. שמע. אין עיר כמו ירושלים, בכל העולם. אני בסוף, אתה תשכנע אותי ואני אבוא לירושלים. תעבור לירושלים, אני אומר לך בתור בן אדם ש... אני כבר מזמן רוצה לעבור לירושלים. שטייל בכל העולם. אני לפני חצי שנה חזרתי משנה בדרום אמריקה, גם גרתי 3 חודשים בארצות הברית. אין מקום כמו עזוב ישראל, כמו ירושלים. טוב, אני מתחיל להאמין לך, מאחל לך הצלחה בחלווה. תודה רבה. תביא לי תום אחרי זה, אל תשכח אותי. בשמחה, אני אשלח את האור המחור שלנו שיבוא. אני מקווה שהחור הזה יחזור להיות בפעילות מלאה.
והתחלואה תעבור לגמרי. אני ממש נהנתי לדבר איתך בכללי. אני יותר. מכיר אותך עוד מאז שאני קטן, באמת. אני מכיר אותך עכשיו מאז שאני גדול. שמחה, שמחה גדולה. אני לא גדול. הנה, הגיע משטרה, אני בלי לכבד שיחה. זה גם נכון. תודה רבה לך, יקירי. תודה רבה לכם. אנחנו נלך לכמה שניות הפסקת פרסמות. חזרו אלינו, יש לנו המון הפתעות, המון אנשים מעניינים, ועוד כמה דברים שאתם לא ראיתם. ואם לא תהיו איתנו, לא תראו זאת לעולם. כמה שניות, ומיד חוזרים, לא הולכים לשום מקום. הגענו לבית הכנסת אוהל יצחק בשכונת נחלת שבעה, בית הכנסת הראשון מחוץ לחומות, כך כתוב בשלט. דוד, שלום. שלום וברכה, ברוכים הבאים. טוב, קוראים לי דוד עטיה. המשפחה שלי עשתה עלייה ממרוקו לפני 100 ומשהו שנה, שיהודי מרוקו באו לירושלים, שמו אותם בעיר העתיקה וקראו להם מוגרבים. עד היום יש שכונת המוגרבים בעיר העתיקה. בשנות ה-40-50 היו פרעות בעיר העתיקה, ואז היהודים נאלצו לעבור לצד המערבי, לצד הזה של ירושלים, ופה אני נולדתי מחוץ לבית כנסת. בזמנו, לפני כמה עשרות שנים טובות, גדולי הרבנים היו מתפללים פה, ביניהם הרב הראשי לירושלים, הרב אליהו פרדס, והר ראשון לציון ושאר רבנים גדולים. הבית כנסת היה עמוס. בחגים היו לנו פייטנים פה, ואפילו לא היה מקום לשבת בבית כנסת, אז הצעירים היו עומדים מעל הסורגים מחוץ לבית כנסת. הבית כנסת היה עמוס. עד לפני 55 שנה, כל נחלת שבעה, שזה אומר מפסי הרכבת רחוב יפו ועד כיכר החתולות, היה מאוכלס בדיירים. היו דירות פה מכל העדות, פולנים, מרוקאים, ספרדים, כל העדות היו פה, והיו פה בכלל חיים אחרים, הכל היה באחדות. האנשים היו משאירים אפילו את הדלתות של הבית פתוחות, החלבן היה בא בבוקר, היה מביא לנו חלב בבקבוקי זכוכית, והכסף היה לו על ליד הדלת, מה שאי אפשר לעשות היום כמובן. טוב, אז הבית כנסת נוסד בשנת 1888, קרוב ל-131 שנה, וכל מה שאתם רואים פה, הכל אותנטי. כל המנורות, כל הנברשות כל שאנחנו רואים. כל הנברשות. מה זה בעצם? תרומה של מתפללים? תרומה של מתפללים, להבדיל אם מישהו נפטר, אז לילוי נשמתו, או מישהו שיש לו איזה חתונה או משהו, גם היה תורם איזה משהו פה. ואפשר לראות שהקהילה מאוד מאוד אהבה את בית הכנסת. אנחנו רואים פה המון נברשות. כן. אור יקרות. כן, אלה נברשות די עתיקות. את העבודה בית כנסת, כל מה שאתם רואים פה, כל העבודה פה, אני ביצעתי לפני 20 ומשהו שנה. אני הייתי בשיפוצים 30 שנה, הבאתי את הצוות שלי פה וצבענו פה קרוב לשבועיים שלוש את כל הבית כנסת. כמו שאתם רואים פה, העבודה בוצעה על ידי לשם, סיוד וצבע. זה היה החברה שלי שסגרתי אותה לפני קרוב ל4 שנים. דוד, אני חייבת לשאול, כשנכנסנו ראינו בשלט שכתוב שזה בית הכנסת הראשון מחוץ לחומות. נכון. אבל אנחנו יודעים שבנו בית כנסת גם במשכנות שעננים וגם בשכונת מחנה ישראל של המוגרבים. אז איך הראשון? אכן כן, בנו אותם, אבל כמה שידוע לי, ומעשרות מדריכים שבאים לבקר אותנו כל שנה, בייחוד לפני יום כיפור, אני שומע אותם אומרים לקבוצות שלהם שזה הבית כנסת הראשון מחוץ לחומות. יש לכם גם שם את ההיסטוריה של בברקוד, את ההיסטוריה של הבית כנסת, אתם יכולים לראות את הכל שם. זה הראשון, הספרדי הראשון מחוץ לחומות. פה אנחנו רואים ממולנו, מעבר לחלון, את הבית כנסת האשכנזים, נחלת יעקב, שזה הבית כנסת האשכנזים מחוץ לחומות ירושלים. בערך פחות או יותר שני הבתי כנסת נבנו באותו שנה פחות או יותר. דוד, אתה שמעת על סיפורי ניסים שקרו בעקבות ביקור בבית הכנסת שלכם?
יכול להיות שקרו ניסים, אני בדיוק לא מודע לניסים האלה, אבל כנראה שכן. מכיוון שהבית כנסת פה, היו פה גדולי הרבנים באמת, אנשים אמיתיים, צדיקים, ואומרים שהקדושה תמיד נשארת בבית כנסת, בקירות. לפעמים באים אנשים חדשים לפה, מחוץ לירושלים, שנכנסים, אומרים לי, דוד, איזה הרגשה יש לנו פה, זה משהו מיוחד. זה הקדושה שהרבנים השאירו פה, עליהם השלום, גדולי עולם היו. תגיד, כמו... אתה היית כאן ילד, ילד נכון? כן, הסתובבת כן. כאן בסמטאות של נחלת שיבה. נכון. תספר לנו איך זה לגדול בכזה מקום מיוחד. אז ככה, שהייתי בגיל, נגיד, 5-6 שנים, לא הייתה צנרת בירושלים, לא הייתה צנרת גם פה, כמובן בנחלת שיבה. אז כל נחלת שיבה, יש בה הרבה בורות מים. לי בבית יש גם בור מים מימי הטורקים, שזה מי גשמים, ואז היינו זורקים את הפח עם החבל לבור ולוקחים את המים משם. פה בקצה של הבית כנסת היה גם בור. אני זוכר האנשים של השכונה היו עומדים בתור עד המדרחוב, כל אחד היה מביא איתו איזה כלי. אחד היה זורק את הפח עם החבל לבור ונותן לכולם מים, היה נותן לכולם מים עם, עם הכלי הזה, עם הפח הזה. פעם בשבוע היה עובר פה עגלון עם פעמון נחושת של איזה 10-12 קילו, והיה צועק קרח קרח, פריג'ידרים בזמנו לא היו, אז ילדי השכונה היו באים ככה עם הידיים, עם מגבת, אומרים לו, תן לי חצי בלוק או בלוק, היו בלוקים גדולים, היה לו מין מברק כזה אחד, שהוא היה פותח את הבלוק לחצי או לשליש, והילדים היו לוקחים את הבלוק לבית, היה איזה ארון מעץ מצופה בחתיכות מתכת בפנים, ודוחפים את הקרח לבפנים, וזה היה פרישידר. פעם בשבוע היה עובר עוד עגלון, היה צועק נפט, למה לא היה בוילר חשמלי, אז היו פחיות קטנות של נפט ליד הדוד, וממלאים אותה בנפט, וזה היה מטפטף, ולמטה הייתה פטיליה כזאת גדולה, ומדליקים אותה, וזה היה מחמם את המים. ככה זה היה בתקופה. זה ממש הצצה לירושלים של פעם. כן. חיים פשוטים ושמחים, ככה אומרים. הכי הטובים שבעולם. הכי טוב, היית חוזר. והיא רצון שיחדש ימינו כקדם. אמן. הבית כנסת הזה זה סגנון ספרדי, אנחנו יכולים לראות את ההיכל פה עומד באמצע, והאנשים יושבים מסביב. לאחינו האשכנזים, אתם יכולים לראות, ההיכל קודש עומד קדימה, והאנשים יושבים בשורות שורות. עזרת אנשים פעילה בבית הכנסת הזה? כן, עזרת אנשים פעילה, יש לנו פה למעלה, ויש לנו גם עזרת נשים פה למטה. בשמחות, האנשים עולים למעלה וסוקלים אותנו בסוכריות. תגיד, אם אנחנו רוצים לבוא להתפלל ולבקר בבית הכנסת, פתוח אפשר לבוא לראות משפחות ואנשים שמגיעים לטייל? כן, כן, ברוכים הבאים, אפשר לבוא מכל הארץ. התחילו לבוא, הבית כנסת פתחנו אותו לפני מספר שבועות, ובאים אלינו מכל הארץ פה לבית כנסת הזה. במיוחד אנשים קבועים שבאים בחגים, ופשוט התגעגעו, אפילו שזה לא חג עכשיו, התחילו לבוא אנשים פה לבית כנסת. ההיכל קודש של הספרי תורה, אני חושב הוא נתרם או מטורקיה או מיוון, זה עץ מלא עבודת יד, ואני אפתח לכם את ההיכל, תראו יש שם ספרי תורה גם די עתיקים. לפתוח? אנחנו נשמח, כן. טוב. יש לנו פה ספרי תורה, כמו שאתם רואים, חלקם מאוד עתיקים, אלה שמצופים פה בבד, הציפור שלהם בד, חלקם די חדשים, ויהי רצון בזכות הספרי תורה הזאת שכבר תבוא גאולה לעם ישראל,
והשם יבטל מעלינו את כל המגיפות ואת הקורונות האלה. אמן. דוד עטיה, גבאי בית הכנסת, אוהל יצחק, תודה רבה לך שפתחת לנו את האיכל ושפתחת את דלתות בית הכנסת בשבילנו. בשמחה, בשמחה. כל טוב. תודה רבה לכם. חזרתם אלינו, ערוץ 20, אנחנו כאן בירושלים, נחלת שיבה. וואו, לא מפסיק להתרגש מהאנשים, מהאווירה, מהמקום. ואני פה עם לרה, שנמצאת כאן קרוב תמיד. שלום, נעים מאוד. מה את עושה פה, לרה? אני מנהלת אירועים במתחם כיכר המוזיקה. איזה אירועים יש עכשיו בקורונה? יש לנו אירועים בקורונה, אל תדאג. 50 איש. נכון. אוקיי. יש לנו. תמיד יש על מה לרגוג, גם בקורונה, הכל בסדר. אני יש לנו בבעד מצרפת, אלא? נכון, אני באה מפריז. תפל פרנסה? אוי. שמאפל עודד, כמו תטפל? שמאפל לרה. לרה, אלא? שאותי הנליאנס הרמת אביב. אני מדברת על צפלית וסתם שטויות, אני לא מכלום. לא נחמד, לא, דיברת יפה. דיברתי טוב? מאוד. אז כמתי עלית מצרפת? עליתי לפני 10 שנים. לירושלים? נכון. למה? ישירות. מדוע? פורקווה? כי קודם כל אני מאוד ציוניסט, אני מאוד אוהבת את הארץ, לא עליתי מאנטישמות. כמו מלפו. נכון, ו... ירושלים זה עיר מאוד מיוחדת בעיניי. גם לדתיים וגם ללא דתיים, אני חושבת שיש משהו בה שמזכירה לנו, שגורמת לנו להיות קשורה לזהות שלנו. אז כן, בחרתי לירושלים בגלל זה. היית בצרפת, בנוחות, בנעימות כזה, באיזה נכון. מקום כזה, מלטף. נכון. עד לירושלים, שבכל נכון. זאת עיר סוערת. לא בעיניי. מה, עיר סוערת לפעמים? לעתים. זה נראה לך לפריס, מה? זה לא פחות. גם שם? זה לא פחות. אז עכשיו אני מבין. אך בכל זאת, מה הקסמה לטעמך? מה היא עושה לך פה? היא מוסיפה לי פשוט להיות שלמה עם עצמי ולהיות חלק מהעם. כן? סופי, להיות חלק ממשהו. את מרגישה יותר שלמה שאת פה? בטח. אני אוהבת את צרפת, אני אוהבת לבלות בפריס, אני חוזרת לשם 2-3 בשנה. אבל לא, אני אוהבת להיות בארץ, להיות חלק ממשהו, להיות סופי, להיות חלק מהישראלים. משפחה, ילדים, יש עדיין? אז כן. ההורים שלי עלו שנה אחריי, הייתי לבד כשהגעתי לפה. יש לי שתי ילדים, אני גרושה. בסדר, אבל כאילו שיש כבר בית, יש כבר ילדים. יש לי שתי ילדים, שתי בנים. שני בנים? נכון. צדיקים? צדיקים מאוד. הבנתי, ועכשיו אני מחפשת להקים בית חדש. אני בסדר. אוקיי, לאט לאט. כל הכבוד. תגידי, יש לך איזה משהו לספר לנו, זה סוד? אני עכשיו, אחרי השידור, אני חופשי. אוקיי. אז חשבתי שתתלציע לי מה אני הולך לעשות פה בקרוב. אז יאללה, בשמחה. אז קודם כל אתם נמצאים בנחלת שיבה. ובנחלת שיבה יש באמת אזור מאוד מיוחד פה ותרבות בעיקר. יש לנו מוזיאונים כמו מוזיאון המוזיקה העברי, פוז, ידיד ישראל, אוטוטוס ומוזיאון הסבלנות. אנחנו פה, אני מנהלת אירועים בכיכר המוזיקה. בכיכר המוזיקה זה מתחם של מסעדות עם במה מאוד גדולה. אנחנו מביאים באמת, העיקר שלנו זה למסור לאנשים לעשות הרדות. שגם בקורונה נגיד, מה שהרגשנו שכל אחד בבית שלהם ובסוף לדאוג אחד לשני גם מרחוק, אז בכיכר המוזיקה זה מה שאנחנו רוצים לתת לאנשים, להרגיש בית, להרגיש חום, לבוא מדרך המוזיקה, כמו שקורה היום בירושלים, שיש כל כך הרבה נגנים, כי מוזיקה מביאה הרדות וקשר בין האנשים, לא אכפת מאיפה מהם מגיעים, שזה דתיים או לא דתיים, ובעיניי זה מאוד חשוב. למה את חוזרת על זה? למה זה כל חשוב לך? כי אני הייתי דתייה גם, ואני מאוד מאמינה באלוהים. אני מבין שיש פה איזה אישי. נו. ואני מאוד מאמינה באלוהים, זה לא קשור, אבל מאוד חשוב לי, הבנתי בארץ שזה משהו באמת פנימי, שלא הכרתי את זה בצרפת, כי לא גדלתי בבית ספר יהודי. שהארדות הזאת, עכשיו אני מבינה שהארדות היא קודם כל בינינו, בין הישראלים, בין היהודים, וירושלים נראה לי זה המקום הראשון איפה שצריך את הארדות. אז מה, ג'ודה, מה את מוסרת פה? שבעצם כולם יחד, והסיפור זה האחדות והקבלה נכון. של האחר, נכון. ואני לא צריכה את כל הסממנים שהיו לי פעם בצרפת. נכון, נכון, לגמרי. קודם כל הארדות לחיות ביחד. ומרגיז אותך שבאים להחזיר אותך בתשובה, נכון? כולם אומרים לי. אולי אני אחזור יום אחד בתשובה. קודם כל אני בתשובה עם עצמי על מה שאני עושה. כולנו חוזרים כל יום בתשובה, אנחנו כל יום, מי לא חוזר בתשובה? כולנו חוזרים כל יום, כל רגע בתשובה, אנחנו בדרך כולנו. התשובה שלי בכל זאת בדרך שלי.
זה בזה חשוב. מה היא הדרך שלך? הדרך שלי, לגדול את הילדים שלי בבית כן יהודי, עם הזהות איפה שגדלתי בה, לתת את החום, אהבה, שמחת חיים ומוזיקה בעיקר. אין, אין. שלמות השלמות. יפה מאוד. טוב, לא, זהו, סיימת. אני אשמח אם אתם רוצים לעשות סיבוב אחר כך במתחם, אני אשמח להראות לכם. אז אחרי זה, בלי נדר, ניקח אותך? בכיף, בשמחה. את קראתה אותה, נכון? כן, בשמחה, להראות לכם. אנחנו מודים לך, לרה. טרז'ולי. מרסי בוקו. קומין פור. את מניפיק. מרסי. כל הכבוד, אמרת שהיה נפלא, מצוין, כל הספלונות, כל חמש מילים שלמדתי כל החיים בצרפתית, זרקתי אותם עכשיו כדי להראות כמה אני גאון גדול, ועכשיו יש לנו כאן גברת חדשה, תציגי את עצמך. קוראים לי נחמה, נחמה אוסמן. כן. ואני גרה פה בירושלים. ומאיפה את מגיעה? משוויץ. אני הכרתי פה אחד שהגיע מצרפת, אחד מאמריקה. נכון. ועכשיו את משוויץ. אחת בקריית ארבע. נכון. ירושלים זה הכל. זה הכל, ממש, ממש ככה. את משוויץ לירושלים? כן, נכון. מה קרה? תקשיב, זה באמת, אין מה לעשות, זה ארץ אבותינו, ואני מגיעה לפה כי מרגישה מאוד חיבור. פה זה הבית שלי. אבל באמת שעשיתי עלייה, שאלו אותי, כשהתקשרתי לסוכנות ודברים כאלה, אז שאלו אותי מאיפה את עושה לי, אמרתי משוויץ, אמרתי, מה את עוזבת גן עדן, שאלו אותי. ואני אמרתי, כאילו, מה, יכול להיות שיש שם נוף יפה והרים וזה, אבל אין על ארץ ישראל ועל אין ירושלים גם, כמובן. וטוב לך פה? מאוד, כן. את לא אומר, אין געגועים לשוויץ? מדי פעם, ואפשר תמיד לחזור, זה לא... לבקר. נכון. אבל פה זה הבסיס. נכון. אז ההורים עדיין שם? לא, הם גם הגיעו לפה. כולם עלו? כולם עלו. שוויץ רק בתמונות עכשיו, רק בתמונות. בדיוק. ממש ככה. נכון. ומה בדיוק את עושה פה, במוזיאון? אני, כן, אני פה במוזיאון המוזיקה, אני מדריכה פה. מדריכה למוזיקה? מדריכה... זה חבר שלי, הוא תמיד נוסע פה. כן, נחמד. מדריכה במוזיאון, אני עושה סיורים לקבוצות, משפחות, אנשים מכל הארץ שבאים לפה כדי להתרשם מכלי הנגינה, ככה מחבר את עם ישראל. ואז כבר משפחה או... לא. עוד לא. עוד לא. עוד לא. אבל רוצה לגדל פה את ביתך. כן, רוצה. להקים פה את הבית. עזרת השם, כן, רוצה. עזרת השם. מה את עושה פה ככה, שאת לא בעבודה? מה... אני בעיקרון עכשיו מתחילה תואר שני באוניברסיטת בר אילן. אני מתחילה סטודנטית לתרגום וחקר התרגום. זה גם תרגום סימוטני, גם תרגום בכתב. אז זה התוכניות שלי שאני עושה כאילו מעבר למוזיאון. אני... גם נהנית פה מהאווירה בירושלים, אוהבת לצאת. מה הפינה שלך פה? את אומרת, היום אני, יש לי יום חופשי. איפה את הלכי? באיזה פינה בירושלים תקחי את עצמך למקום הפרטי הטוב שעושה לך טוב? אני מאוד אוהבת את יער ירושלים. אני אוהבת ככה להיכנס לטבע, ויש שם נוף מאוד מיוחד. אני גם רואה את זה מהבית, מהחלון של הבית, ורק השבוע הסתכלתי מהחלון ואמרתי, וואו, איזה זכות לגור פה. אנשים במשך כל כך הרבה שנים בהיסטוריה של יהדות, כאילו, בחרו לבוא לירושלים, לבוא פה לישראל, ואני זכיתי, ואני מאוד אוהבת ללכת, כן, לטבע, ליער ירושלים, זה... איזה שפות דוברת? עברית? עברית, גרמנית, זו שפת אם שלי. צרפתית אני דוברת כי גרתי בצרפת. ואנגלית. תני לי איזה משפט מקרב ומזמין את אחינו שדוברי גרמנית כאן לירושלים נחת השיבה. אוקיי, אז בעיקרון באמת פה בירושלים אתם... לא, אבל בגרמנית. בגרמנית? קצת, תשמעו אותך בגרמנית גרמנית. קצת? כן. Willkommen hier in Jerusalem. Ich wirklich empfehle euch, hier nach Jerusalem zu kommen. Hier die Atmosphäre ist unglaublich. Man fühlt sich hier zu Hause, wie mit Familie. Also wirklich, ich kann es nur... עכשיו בתרגום. בתרגום לבא. אני מזמינה אתכם פה לירושלים, עיר הקודש. פה אתם תרגישו בית, פה אתם תרגישו אווירה מהממת. באמת ממיסה מכל הלב שתבואו לפה. יפה. עכשיו תקשיב, אנחנו הולכים להזמין לפה את הבחור. שיצר פה את כל המטריות האלה מעל ראשנו, וזה מסקרן מאוד להבין איך זה קרה, מי יזם את זה, למה עשה את זה. את מכירה אותו? לא, חשבתי שזה מהעירייה, לא? מי זה הבחור הזה? הנה הוא יבוא לזמן שלנו, בואו נקרא לו לפה. תודה רבה לך, היה לי לעונג. בשמחה. כל הכבוד. תודה רבה. אז חבר'ה, אנחנו שומעים כאן מעלינו שלל מטריות שהופכות המקום לקסום ומיוחד במינו, ומי שהגה, יצר, יזם, הביא,
לא ויתר. זה הצדיק שיושב כאן לידי. תציג את עצמך בצורה מלאה שלא ניתה בשמך. שלום רב, שלום עודד. אני אחיה, אחיה אפגין. אפגין? כן, אחיה. אני אפגני דרך אגב. באמת? כן. זה לא קשור. לא קשור. אחיה אפגין, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. ומה זה הדבר הזה, תגיד לי? אז זה יצירה של חברת סידהרטה. זה החברה שבבעלותי. בעצם איזשהו רעיון שעלה לפני 6 שנים. לעשות בעצם הצללות יותר מעניינות במרחב הציבורי, גם כדי לתת לשמח אנשים וגם לתת צל. שמע, זה צל נהדר, אבל זה הצל הכי מיוחד שראיתי בחיים שלי. נכון, אז זה רעיון שהבאנו אותו מפורטוגל, איזושהי אמנית בפורטוגל שעשתה אותו שם. וואו. וניסינו להביא אותו לכל מיני מקומות בירושלים, מאוד רצינו שזה יהיה בירושלים. אבל רק פה אישרו לכם. ופה בשיתוף עם חברת עדן, מירת ירושלים, שהרים את הכפפה. אמרת חבר'ה, כן, ממש יש עירה והסכימו, ואיך בניתם את זה, ואיך עשיתם כן. את זה בפועל? בעצם יש לנו צוות מאוד מאוד מקצועי, יחד עם מהנדסים ומהצוות מדהימה בשם שמרית ריגר, אוקיי. שעיצבה ביחד איתי את הדבר הזה. בעצם זה תשתית של כבלי ברזל שמחוברים, אתה יכול לראות פה את כל העיגונים במבנים עם הבטוחים כדי שזה לא חס וחלילה ייפול על אף אחד, ובמשך כמה לילות תעלינו את כל הדבר המדהים הזה. כמה מטריות פה יש פה בכל המקום? כמה מטריות? 100,000. 1,000 מטריות? כן. בצבעי של אדום, צהוב וכחול וירוק וורוד. תספור. נכון, צודק. ואדום גם ראיתי, אמרתי אדום. כל הכבוד, תגיד לי, תעשי את זה עוד מקומות, אולי נעשה את זה בעוד מקומות בירושלים, או בכלל בערים אחרות. אז בירושלים יש לנו עוד מעט עוד משהו דומה לזה, אבל אסור להתגלות איפה ומה, אז הפתעה, תבואו לירושלים, תראו. אבל לא מטריות. לא מטריות. Okay. מטריות זה רק כאן, אני לא עושה מטריות במקום אחר, זה מטריות. בתל אביב עשינו עפיפונים, בשדרות בן גוריון, גם כן שדרה, כל השדרה. עשינו בסוזן דלל מין בלרינות כאלה מדהימות. אבל עכשיו בירושלים, בוא נדבר על ירושלים. ירושלים ומטריות. נכון. וזה, אתה גאה בזה, אתה רואה את זה כל פעם שאתה מסתכל, אתה אומר, איזה כיף שזה קרה. כן, מדהים, מדהים. איך זה בראש לך פה, וזה פתאום קורה בחיים, במציאות. כן, כן, כן. כל פעם שאני עובר פה, גם עם הילדים לפעמים, זה כיף, זה כיף. הייתי פה לפני כמה ימים, ואתה רואה איך זה עושה שמח לאנשים ומצטלמים עם זה. ומדברים על זה, וזה כיף. ואני חושב, עודד, שהדבר הכי כיף שהיה בשנה הראשונה שבנינו את זה, זה שעם כל הטרור שהיה פה, הייתה תקופה מאוד מאוד קשה, הסוחרים, בעלי החנויות כאן, היה להם נורא קשה, המחירות ירדו, והם באו אליי אחרי המיצב ואמרו לי, תקשיב, הפדיונות שלנו קפצו ב-100% משנה שעברה. כך אחוזים על כל מטריה. כן, אה? איך לא עשית את זה? בוא, אתה מרוויח פה במטריות שלי, תביא מה... שעזוב אותך, שיהיה להם טוב. שיהיה להם טוב. כן, אה? כן. שמע, זה הופך את המקום לחמים כזה, כאילו אתה בתוך איזה סוכה כזאת, אתה הולך להסביר כמו זה שכח מגניב כזה. כן, כן, זה מאוד נעים, זה באמת התגובות גם של אנשים, היו פה תחרות צילום. זה מצטלם מדהים, רואים את זה בכל מקום באינסטגרם, וזה נותן גם צל באמצע היום. עכשיו אנחנו פחות מרגישים את זה בגלל הזווית של השמש, אבל במהלך היום שהשמש במרכז השמיים, יש פה גם זווית מדהימה של צל, וכן, זה מקסים, זה מקסים. שמע, אני קודם כל על היזמה, ולא ויתה, אבל בטוח שיהיה לך פה מהלכים בירוקרטיים מאוד מאוד קשים. תחשוב שאתה עכשיו גר בדירה הזו, ואני צריך לקדוח לך בקיר. אתה תסכים? לא. אז איך עשית? אז עוד פעם, עם אנשים מקסימים בדרך, שוב, חברת עדן, מירת ירושלים, שהרימה את הכפפה והחליטה שהיא עושה את זה, גרמנו לזה לקרות, אתה יודע, ואנשים בסוף, אחרי השנה הראשונה שראו את זה, וראו מה זה עושה, אז כבר היה קל מאוד לשתף פעולה. השני תמיד, המיליון הראשון הכי קשה, אחר כך זה כבר יותר קל. בדיוק. תכירי, תודה רבה לך. בשמחה. תמשיך לעשות עוד דברים מקסימים בכל הארץ. תודה. אנחנו לעונג, אנחנו עוברים להפסקת פרסומות קצרה. תודה רבה. אנחנו לא הולכים לשום מקום, אנחנו נשארים איתכם. אתם חוזרים אחרי זה אלינו, להתראות בינתיים. אנחנו כאן במדרחוב של נחלת שבעה, בבית הקפה תמול שלשום. דוד גולדברג, בעלים של בית הקפה, שלום. ברכה, דן גולדברג, אבל דוד זה השותף, אבל כל כבוד. מבחינתי כבוד גדול. תודה רבה שאתם מתארחים אצלנו. כן, כיף להיות פה וכיף לראות את המקום פתוח. כן.
כן, עבדנו קשה מאוד כדי לפתוח את המקום. פתחנו אותו בתחילת יוני. תקופה מאוד מאוד קשה שעברנו פה. גם המוות של השותף שלי, חבר שלי, זה שהקים את העסק ובנה אותו. והסגר עצמו, שהייתה מכת מוות לכל כך הרבה עסקים. ועכשיו זה תקופת המבחן שלנו, כי להיות סגור זה קל. את יודעת כמה את מוציאה, את יודעת כמה את מכניסה, ובזה נגמר הסיפור. לפתוח, זו המלחמה החדשה שלנו. אבל אנחנו מלחמה עם אופטימיות. תקשיב, דן, אני חושבת שאין ירושלמי שלא היה אי פעם בתמול שלשום, אבל בערוץ 20 צופים לא רק ירושלמים. תספר להם קצת על המקום הזה, שידעו שזאת פינה שחייבים להגיע אליה. אז המקום הוא בין 26 שנים. בנוי משני אולמות בבניין עתיק, בין 150 שנה. וכל המטרה שלו, כשדוד פתח אותו, היה בעצם לבנות מקום שבו אפשר גם לאכול אוכל טעים, כשר, חלבי, וגם לקרוא ולעיין בספרים. ולא פחות חשוב, לפגוש אנשי תרבות בגובה העיניים. זאת אומרת, להביא את הקהל הישראלי לפה, להושיב אותם ממש בחדר שאנחנו יושבים, כשפה יושב המרואיין, האיש תרבות, סופר, ומדבר עם הקהל, מספר להם מהסיפורים שלו, מקשיב לשאלות שלהם. וזה משהו שהצליח מאז תחילת הדרך. דוד יהודה עמיחי, זיכרונו לברכה, היה בעצם האורח הראשון שלנו. ומאז כל כך הרבה רבים וטובים, עמוס עוז, מאיר שלו, יהודה עמיחי כמובן, א' בית יהושע, צוריה שלו, עירית לינור, לא חסר. אז בעצם כל מה שצריך כדי לפגוש את כל גדולי הספרות הישראלית זה רק לקנות פה כוס קפה. כן, כן, להיכנס לאתר שלנו, ששם מופיעים כל אירועי התרבות, שתביני שיצרנו בחודש יולי הקרוב אירועי תרבות מעולים, התזמורת הסינפונית תגיע לנגן פה ביום שני הקרוב. פה בחדר הזה? פה בחדר הזה, לא כולם. אבל זהו, זה חדר ממש קטן. כן, 5-6 נגנים יגיעו לפה לנגן. שבוע הספר העברי בישראל בוטל. אנחנו יוצרים אותו, ובאמצע חודש יולי יהיה פה שבוע שלם של שבוע ספר, עם 16 הוצאות ספרים שיגיעו לפה וימכרו ספרים, ואירועי תרבות, ביניהם גם אשכול נבו שיגיע לפה. אנחנו מתכננים סיור עם אלי אמיר, וכל כך הרבה אירועים, באמת, למשל עכשיו, כל יום בבוקר, יש לנו מרחבי למידה לסטודנטים, עם תפריט מיוחד לסטודנטים, שהחדר הזה כולו שלהם, כדי שיוכלו ללמוד, ואני עובר ככה מדי פעם, בודק שבאמת הם לומדים ולא רואים לי איזה סרטון. אז הוספתם למדפי הספרים שלכם גם ספרי פיזיקה וביולוגיה לסטודנטים? כל דבר שיגרום למקום הזה להתמלא. אני לא מחפש היום להרוויח. אני מחפש לחיות, ואני מחפש עבודה לעובדים שלי, ואני מחפש לראות המקום מאוזן ומתמלא. וכשהמקום הזה מלא באנשים, אני יכול לעבוד 24 שעות ביממה, זה תענוג. תענוג, גם אם לא מרוויחים, ואנחנו לא מרוויחים. אבל לראות אותו מלא באנשים, חשוב לי. זה מחמם את הלב. מאוד. דן, חלק מהקסם של המקום זה באמת הספרים שיש לכם כאן. תספר לנו משהו עליהם. היום רוב הספרים שלנו הם ספרים של עמותת סיפור חוזר. זו עמותה של בעלי מוגבלויות. בעבר הספרים היו שלנו, ושראינו שבעצם העמותה הזאת הוקמה בזמנו, ואנחנו קיימים הרבה מאוד שנים, הם חיפשו מקומות לשים להם מדפים, ואמרנו, אתם יודעים מה, עזבו מדף, קחו את כל המסעדה, כולה, רוב הספרים הם ספרים שלהם, הם באים לפה כמעט כל יום ומסדרים אותם, אנחנו החנות הגדולה ביותר שלהם היום, וכל ספר שהיום באים ונותנים לנו, אנחנו בעצם תורמים להם, הם מרוויחים מזה כמובן את עמלם במחירת הספרים, אנחנו בעצם מתחלקים איתם, אז כך שהיום כל הספרים הם באמת ספרים שהם כל מיני, ורובם בספרים שממש נתרמים לאנשים, לעמותה הזאת. הסיפור חוזר למקום נפלא. רוב הספרים ישראל עבריים כמובן, כי יותר נוח להם להסיק את העבריים, אבל יש לנו מכל מיני. וכל מי שרוצה מגיע, יושב, בוחר לעצמו ספר ושוקע לתוכו. ממש כך, יש כאלה שמגיעים לפה עם ספר וכוס קפה, ואחר כך שהם רואים שהם לא מסיימים אותו, הם מחביאים אותו בכל מיני פינות שרק הם יודעים איפה, כדי שאף אחד לא ייקח להם אותו, והם יכולים להמשיך. שלא ייקחו את הספר. שיכולו להמשיך ולקרוא אותו בהמשך, כן. זה נשמע מקסים. כן. מה עוד אתה יכול לספר לנו על ההיסטוריה של המקום, של בית הקפה, על ספר מיוחד שאתה יודע שיש דווקא כאן אצלכם? אני יודע שפה היה הבית של יהודה עמיחי. וכשפתחנו את המקום, יהודה עמיחי, בחדר השני שלנו, יש לנו עוד אולם, יהודה עמיחי הגיע שבוע לפני כן וישב על קורסה שהייתה ממש באמצע החדר, החדר עוד לא היה מסודר. הוא ישב עליה ואמר, חבר'ה, המקום הזה לא יצליח. ודוד השותף שלי, כשיהודה עמיחי אומר כזה דבר, זה כואב.
והוא שאל אותו למה זה לא הצליח, אז יודע מיכה אמר, תראה, איזה אמא פולניה, תיתן לילד שלה לאכול, ואז לקחת ספר ולגעת בדפים שלו עם הידיים המשומנות, זה לא ילך. אבל אם אתם פותחים, אני הראשון שיקרא. ובאמת בערב הראשון שלנו, החדר הזה עוד לא היה קיים אז, הייתה פה צורפת. בצד השני שלנו, יהודה מיכאי עמד, כשהתור של אנשים למטה, שנכנסו להקשיב לו, וזו הייתה פתיחתה של המסעדה, ומאז הקורסה בצד השני שלנו נקראת קורסת עמיחי, כי עליה הוא ישב. קורסת יהודה עמיחי. כן, ועכשיו עשינו גם גיוס המונים בתקופה הקשה, שבעצם עזר לנו להתניע את המקום מחדש, והמון אומנים באו ותרמו ותמכו בנו. משפחתו של עמיחי נלחמה כדי שהמקום הזה יישאר פתוח. וזה איפשהו שריד ליכולות האדירות שלנו במקום הזה, ולכן כשאני אומר ספרים, אז מבחינתי זה ספרים, זה, כשאני רואה את זה, אז זה קודם כל ספרים של יהודה עמיחי במקום. ואחר כך כולם מגיעים אחריו. תראה, בעצם סיפרת כאן על בית קפה שסובב סביב ספרים, ועל ספרים שסובבים סביב אנשים עם מוגבלויות, ובעצם יצרתם כאן לא בית קפה כעסק, אלא סוג של קהילה. נכון. המקום עצמו, אנחנו רואים אותו כבית קפה חברתי. אנחנו מעסיקים אנשים עם מוגבלויות מסוימות, שמבחינתי, אני לא אוהב שמשתמשים במושג הזה, כי הם הרבה יותר טובים ממני לדעתי. שבוע הבא נכנסים פה לעבוד עוד 4 עובדים עמותה של נוער עם סיכון, וכל אירועי התרבות עצמם הם אירועים לא רווחיים. אז סליחה, צריך לתקן פה את הטייטל ששמנו לך, זה לא בית קפה, זה מתנס, נכון? אתה מרכז קהילתי. אנחנו אוהבים את כולם, מהחייל הבודד שמגיע אלינו לאכול ועד אותו בעל מוגבלות או מישהו בעל סיכון שמגיע לפה ועובד איתנו. זו משפחה, העובדים שלנו רובם הם עובדים שמסיימים פה תואר שלם, שעובדים פה 4 שנים בחלקם הגדול, וזה ממש דורות. יש לנו פה 26 שנים של עובדים שהכירו פה. יש לנו מעל 5 זוגות של עובדים שהכירו פה תוך כדי עבודתם והתחתנו. אז עברת את השליש גן עדן, אתה מסודר יופי. יפה, את קלטת, אני בדיוק, אני אוסף נקודות לגן עדן, בסוף אני אשיג את המאה שלי. זו המטרה, אבל כן, וזה גם, זה לא משהו שהתכוונו אליו, זה משהו שפשוט קורה. זה כל יום קורה עוד משהו. גם התמיכה האדירה שאנחנו מקבלים מאנשים שבאים אלינו ומתיישבים דווקא אצלנו, וזה קשה, כי אנשים לא מגיעים עכשיו, הם מפחדים, אין תיירים. אז כל בן אדם שנכנס לפה זה או בן אדם שאנחנו מכירים, או בן אדם שבא ואומר, אני אוהב את המקום. אני לא יכול בלעדיו. כן, משהו כזה, ואסור שהמקום הזה ייסגר, ולכן כמה שאני אפתי וכועס על המדיניות של הממשלה שלנו וכדומה, שבו לא ניכנס לשם, אבל אני מגיע לפה ואני אופטימי כל בוקר מחדש, כשאני מנקה את המדפי זכוכית שלנו מאבק, וכשאני נכנס ואני רואה את המקום מתעורר לחיים, חלום. ואנחנו כאן עכשיו, ולא ישבנו בחדר השני, כי הוא היה יחסית מלא. ובעצם, הזכרת את הפרויקט גיוס המונים, קיבלתם חיבוק חזרה מהקהילה. חיבוק אדיר. אני, את יודעת שלפעמים, דווקא בשעת צרה, ועם ישראל, זה אחד הדברים הטובים, שבשעת צרה, הוא נפלא, הוא נהדר, הוא אוהב, הוא מחבק, וזה בדיוק מה שקרה פה. התמיכה האדירה שקיבלנו מהתומכים שלנו, היא פשוט היסטרית. אם הייתי משאיר את זה פתוח, את ההדסטארט, אז עוד היינו ממשיכים, כי אנשים התקשרו אחר כך ואמרו, איי, לא הספקנו, תפתחו אותו מחדש. התמיכה, ושוב פעם אני אומר, לא הכספית. הכספית היא חשובה מאוד, והיא התניעה את המקום. אבל התמיכה הנפשית, פיזית, שקיבלנו מהלקוחות ומהמשפחה, מהצוות, מי שבעצם בנה את הגיוס הזה, זה הצוות. הוא כולו היה בחלט, אני לא מבין בזה כלום, אני כבר מבוגר בשביל הדברים האלה. הם ישבו 24/7 ופשוט בנו את המערך הזה כדי שהמקום הזה ינצל. וזה כל אחד ואחד מהם שאני מחבק, כי הוא הפך להיות משפחה. אם עד עכשיו הם לא היו, אז עכשיו הם בטוח משפחה. אבל זה רק מראה כמה חשיבות יש למקום הזה. וזה באמת הרבה דוד יצר, דוד הצליח ליצור את זה. זה ממש מרגש, ובאמת כשיושבים פה אנחנו מרגישים את הקסם, את הריח של הספרים, את האבנים הישנות של נחלת שיבה. Yeah. דן, אתה צריך לגלות לנו דבר אחד לפני שניפרד. איזה ספר אתה הכי אוהב? אוי, אני מפחד להסתבך, ואני אוהב ביוגרפיות, ודווקא עכשיו אני קורא את הביוגרפיה של בן כספית על נתניהו. אז לא, זה לתוכנית של ריקלין על פוליטיקה. בדיוק, אבל זה התחום שלי, אני מאוד מאוד אוהב ביוגרפיות, אז זה הספר הנוכחי. יהודה עמיחי, כמו שאמרתי, אני מככב. כן, כי למדתי להכיר אותו, פגשתי אותו, ישבתי איתו פה, וכשאת יושבת עם בן אדם, ואחר כך את קוראת את הספר שלו ואת השירים שלו, הראייה היא אחרת, ההסתכלות היא שונה לחלוטין.
תשמע, אתה יודע שאנחנו אנשי התיירות מאוד אוהבים לגעת בהיסטוריה, וזה נשמע שאתה ממש זוכה לזה. אין ספק. כיף גדול. אין ספק. דן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה על האירוח. כנסו לפייסבוק שלנו ולאתר שלנו, חפשו שם את האירועים התרבותיים שלנו, תגיעו, אנחנו צריכים את התמיכה שלכם, תגיעו. תודה רבה. תודה רבה. חזרתם אלינו ערוץ 20 כאן בירושלים, נחלת השבעה, איזו שכונה מהממת, וכאן גילה לידי, ככה עברה ברחוב בירושלים עם בנה, עם בנך, ביתך? יצחקי. יצחקי, מה קורה? בסדר גמור, אנחנו כאן עכשיו עברנו לנחלאות. מאיפה? משכונת גילו. איך, למה, מדוע? גרנו פה 3 שנים אחרי החתונה, ופשוט התגעגענו לכל האווירה פה, אז חזרנו מהר. ואין כמו פה. אין כמו פה. נכון. ירושלים באדרה. ממש. איפה, yeah. בכללי, איפה נולדת? נתניה. מנתניה הגעת? וואו. כן. ומה משך אותך במקום? חלום. לעלות. חלום, תמיד חלמתי לגור בירושלים, ובזכות בעלי, אז... מה, בעליך הוא ירושלמי? מנסרים, אבל הוא למד פה, והיה פה בישיבה, ו... אז... אז מה, איפה אתם נראים בדיוק, לא רחוק מפה? נחלאות. כן. מה מיוחד? מה, עשיתי לנו איזה מקום ספציפי לבקר בו, איזה סוד, איזה עניין. יש לנו עושה זמן חופשי, אנחנו רוצים לטייל פה אחר כך. כן. אני חושבת ששכונת נחלאות זה מקום אידיאלי לכל מסתובב, כי זה הצבעים, וזה פסטורלי, וזה רגוע ושקט. ומה שיפה גם בשכונה הזה, שזה ממש במרכז ירושלים, וזה כמו כפר, כאילו, ממש מהבחינה. איך השילוב של החרדים והחילוניים פה, איך זה עובד ביחד? אז זה מהמם. יש גם, יש ממש שילוב מכל המגזרים. אתה יכול לראות, נגיד, אצלי בשכונה, יש את השכונה של החרדים החסידים, שזה חסידים ירושלמים. וזה משתלב בחיים שלכם? ויש שם גם חילונים, כאילו זה ממש שכונה מעורבת. אין בעיה. ויש ממש כאילו דינמיקה טובה, וכל אחד מכבד, הרמוניה, ממש מהמם. אין הפגנות, צרחות, צעקות, זה סתם בסיפורים. זה רק בחדשות איזה 4 אנשים. כלום. הרוב מסתדרים, רוב, מדהים. כמו... מדהים. כן, אה? ממש כל עם ישראל. אני יכול להגיד שכל מי שגר בירושלים הוא אדם מאמין? אני מאמינה שכן. באמת. כולם. ירושלים זה מקום של מאמינים, לדעתי. כאילו, אני מאמינה שמי שגר פה יש לו משהו... 99% בירושלים מאמינים. כן, כיפה, לא כיפה, מאמינים. אני קטנה, אין לי מושג, אבל מה שאני חושבת, העיניים שלי, אני רואה ש... אני גם עובדת בבית ספר שהוא חילוני כביכול, אבל כולם שם, ברוך השם, בעזרת השם, מאמינים. כולם. יהודים מאמינים. ואיפה את בתוך הדבר הזה? אני כמובן מנסה כמה שיותר להיות הכי קרובה לאמת. ומה האמת? תורה ומצוות, כמה שיותר לעשות את הדבר הנכון. כן? כן. חסד, צדקה. ובעלך גם בעניין אתך? כן. אתם חיים על פי תורה ומצוות בבית. מנסים, תמיד חוזרים בתשובה, כל הזמן. אנחנו כל הזמן חוזרים, אנחנו, זה תהליך אינסופי. אינסופי, כל הזמן עוד ועוד, וכל פעם להתחזק. ולא אמרו לך, תשמעי, את עכשיו חוזרת, את עוד לא שם, את באה לירושלים, זה ילחיץ אותך, זה אולי שם לא יתנו לך את הזמן שלך, כי כבר, אתה יודע, אתם יעיצו בתהליך שלך. מה, מבחינת חזרה בתשובה? אחת הקהילה, שכבר בכל זאת יש פה קהילה יותר מתקדמת. מאיזה בחינה? לא הבנתי את זה. תראי, אתם יושבת פה עם הרבה חרדים, אנשים שכבר... זה מה שיפה פה, שיש פה הכל. יש פה גם חילונים וגם חרדים וגם חסידים. איך הקהילה שלך הספציפית? עם איזה חברים, איזה אנשים? חוזרים בתשובה? יש אוהל משה, מי שמכיר את נחלאות, יש את הקהילה של אוהל משה בנחלאות, שזה כולם, ממש זה יהודים, זה יותר מושג של יהודים. פחות יש מגזרים וסטיגמות וכאלה, כאילו זה יותר... מקבלים את כולם, שזה מה שיפה שם. איך ההורים? איפה ההורים גרים? נתניה. עדיין? אז הם מכירים אותך בירושלים? מדי פעם. כן? כן. ואת באה לנתניה נתניה לפעמים? אני אוהבת נתניה ממש, שגדלתי שם. כל אחד מקום שהוא גדל בו, הוא מחובר למקום. הולכת לים. אבל אין כמו נתניה ואין כמו הים. כאילו, אם זה לא ירושלים, זה נתניה. טוב, בירושלים אין ים. בירושלים אין תחליף. אין תחליף. בלי הים, עם הים, היא הכי טובה בעולם. עד כדי כך. וזה זכות לגור פה. את מרגישה את זה? בהחלט. אז את כל פעם שאת מגיעה פה מחדש, משהו מתרומם אצלך בנפש? כן, אני רק מגיעה לירושלים מנתניה אחרי שבת, אני מרגישה הרגשה מיוחדת. שיש רק פה. איזו הרגשה זו? תשתפי אותי. הרגשה, זה אווירה, זה אוויר, זה משהו
באוויר של ירושלים שאין בשום מקום. ככה אני מרגישה בכל אופן. משהו שתמיד זה היה ככה. מה שאני קטנה, תמיד ירושלים זה היה אוויר מיוחד ואווירה מיוחדת. טוב, אז מה תחלי לנו ככה? מה? שתבואו לבקר? תפתי את הצופים שיבואו לנחלאות בירושלים. באמת שירושלים, לכל טיול, לכל דבר, זה המקום לאווירה, לניחוחות, שוק מחנה יהודה, נחלאות. תבואו ותיהנו, אני בטוחה. אני איתך, מסכים מאוד, תודה רבה שהיית איתנו. בשמחה. יש לה עוד בחור אדם חדש, או, שלום לכם! יש פה עוד איזה בחור מקסים שרוצה להגיע אלינו, שגם הוא רוצה לדבר, הוא כנראה גם מנחלות, תודה רבה לך. יאללה, עונג גדול, כל הכבוד. יש פה הורים משווים, כל הכבוד חברים, אתם עושים עבודה מופלאה. אתם המנחים. בבקשה, כל הכבוד, הנה המיקרופון שלך אדוני, מה שלומך? ברוך השם יום יום. שמך בישראל. איתן כהן. כן. רציתי להעלות איזה נושא חדש. זה המקום וזה הזמן. שלמעשה קברו אותו. אוקיי. וזה עצם הבאת חללי הצוללת דקר לקבורה באדמת הקודש ארץ ישראל. ועד היום לא מודיעים את זה לא למשפחות ולא לעם ישראל, שאכן המשפחות האלה לא יודעות שהקרובים שלהם מאוד, שהיו בצוללת דקר, אכן כבר קבורים. והיום על ידי בדיקה קלה מאוד של DNA, ניתן לדעת בדיוק כל אחד לאיזה משפחה הוא שייך. בסך הכל צריך לבדוק את ה-DNA שיש בעצמות, DNA של הקרובים שנשארו עכשיו בחיים, ואז לזהות בדיוק ולהגיד איך אני קוראים. איך אתה מה קשור לזה? למה זה, הנושא הזה בוער בך? זה בוער בי, כי אני מקטנות ששמעתי שהצוללת הזאת נעלמה, הייתי מנוי על ביטאון חיל הים, ושעשיתי חוברת על ביטאון חיל הים, אז זו הייתה חוברת שהצוללת דקר שם מככבת, בגלל שזה נגע לליבי ש69 חללים כן. נעלמו ככה סתם. ואת הסיפור האמיתי שלה אני מספר גם ביוטיוב, כן. מי שרוצה לשמוע. בסדר. איך נכנסים? מה כותבים? אם כותבים איתן כהן דקר, המגיעים. כבר אפשר להגיע לזה. ואני רוצה את העניין הזה להביא לעם ישראל, כי רק הם, העם עצמו, יכול לדרוש את זה. כי אלה שמנויים על זה, וזה מתפקידם, לא עושים זאת ומתכוון. הבנתי. אתה ירושלמי? אני היום לא ירושלמי, אבל נולדתי בירושלים. וגרתי בירושלים עד שהתחתנתי. אני גר היום ביישוב מעלה לבונה. מעלה לבונה, למעשה הקימו את זה ירושלמים, משכונת נווה יעקב. יפה. אבל גדלת פה כל החיים שלך בירושלים. כאן, וגם אבי זיכרונו לברכה גדל בירושלים. אולי אתה מכיר אותו. מי כבודו? הוא קוראים לו יונה כהן, כתב של הצופה. הבנתי. והוא הסבא של אבי שמידת. מכיר. הוא מנכ״ל, ואני הדוד של אבי שמידת. כל הכבוד. עונג גדול לנו שבאת וסיפרת. מקווה שהדברים שלך הגיעו רחוק ולדברים על העיניים, שתוזניים הנכונות. תודה רבה. תודה לך שאתה איתנו בירושלים. אנחנו צריכים להזמין פה את איילת, שהיא תבוא אלינו עכשיו, כדי שתפר לנו דברים על תיירות בירושלים. תודה לך מעומק הלב, היה עונג גדול. ועכשיו, סיפור מדהים. קורונה, לא קורונה, כן קורונה. יש תיירות בירושלים, רבותיי. הנה, אני לא אומר לכם סתם, איילת, מה שלומך, כבוד שאת פה. ברוך השם. ספרי מה את עושה. כבר 15 שנה, שאני גרה בשכונה חרדית, ובעצם אני נותנת לאנשים לבוא ולראות קצת את העולם החסידי חרדי בירושלים. זה אומר שיש לנו סיורים בשכונות, זה אומר שיש אירוחים בבתים, זה אומר שיש ארוחות בבתים, זה אומר שאפילו אנשים רוצים לעשות טיול נשים, טיולי בר מצווה, בת מצווה, אז לבוא לראות קצת משהו אחר שהם אף פעם לא מכירו, אפילו אם הם היו הרבה פעמים בירושלים, הרבה פעמים את העולם החסידי הם לא מכירים. בעצם פה סיורים ליהודים ישראלים בירושלים. כן. זה גם כן לתיירים מחול, שמאוד מעניין אותם להבין מה קורה בעצם בעולם. אבל אחרי שאתם בתוכו, לא ככה מרחוק, בתוך נבחי... כן, אני גרה בעצמי בתוך שכונת מקור ברוך, אני גם אמא ברוך השם לתשעה ילדים. וואו. אז אני מראה להם את החיים באמת. אין, זה שיגעון. אז תגיד, קחי אותי, הגעתי אלייך, אני רוצה להכיר את ירושלים. איך זה מתחיל? בוא נתחיל. אני באתי לקבל טיול בירושלים, אבל עמוק ופנימי. כן, משתדלים. אז קודם כל, הדיבור שלנו תמיד דיבור מהלב.
כאילו, אנחנו כולנו ביחד, כולנו יהודים, כולנו באחדות. מסכים, מסכים. אני מלמדת אתכם, כי כולנו, אף אחד לא יודע מי יותר צדיק מהשני. צודק. אז קודם כל, אני גר בתוך חצר ירושלמית של 130 שנה. ומספרים איך נראית חצר, ואיך זה לחיות כשכולם חיים ביחד. זה אומר שעדיין יש בור מים בחצר שלנו, ורואים את המקום שבו תלו את החבלי כביסה. ואז אנחנו מראים מה זה הגמח של העולם החרדי, שיש לנו ספר כזה שאפשר למצוא בו המוני המוני גמחים. ומשם אנחנו מראים מה זה ישיבת המקובלים, וקצת מדברים מה זה קבלה, ואחרי זה יש לנו את הציון של האדמור מגור, וקצת מדברים על מה זה נרות ומה זה תפילה. להמשיך? בטח, אני נהנה. אוקיי. משם אני לוקחת אותם להראות מרכז נשים, שנשים לומדות. לפעמים אנשים חושבים שנשים אין להם בכלל מקום ללימוד, אז זה לא נכון. אז מדברים קצת על מקום של נשים, ומאפייה ירושלמית שמכינים שם מאכלות לשבת, וספרייה חסידית שיש שם המון המון ספרים וגם המון משחקים. איפה ישנים? לא, זה בלי שינה. זה פעילות של 3 שעות. יש משהו יותר ארוך? יש לנו גם סיורי סליחות וסיורי חנוכיות. אם רוצים אפשר לסדר גם לבוא ולישון פה בירושלים. איפה ישנים? יש הרבה בתי מלון פה, הרבה אכסניות. לא חסר. לא חסר, כן. עכשיו זה עוד עובד, או שעכשיו בקורונה זה נחלש? זה קצת נחלש, אבל בעיקר מי שעדיין מגיע זה משפחות. משפחות שרוצים כזה לעשות טיול ולצאת ולראות משהו אחר. כדי להרגיש אבל ממש ממפנים, לא ככה כמו תייר, אלא ממש לחוות את זה מתוך תוככי ירושלים. כן, אני מאוד מרגישה, וזה גם התגובות של האנשים שאומרים, וואו, איזה יופי שפעם ראשונה אפשר לבוא ולהכיר ולראות מבפנים, ולהתחבר, ואנחנו ברוך השם עם אחד, ואנחנו צריכים להרגיש באחדות שלנו. אז זה לא הפרנסה שלך, זה האג'נדה שלך, יש לך פה אג'נדה. אני חסידת חב"ד, אז זה כמובן מה שהרבי אומר, שצריך לאהבת ישראל נביא את הגואל, אז בשביל להביא את הגאולה עושים את זה. ממש. אבל זה גם, כן, מאמינים בזה מאוד, מנסים גם, גם יש תגובות מאוד מאוד חמות, אנשים שבאים פעם שנייה ושלישית, ומביאים את המשפחה, ורוצים אחר כך לבוא אלינו שבת. בבת בית יוסף. תודה, תודה. וואי, וואי, וואי. אין, אוהבים אותנו בירושלים, אוהבים אותנו פה. כן. ועצמך, את לא תוכל להיות איתום, זה נהדר לדעתי. ותגיד לי, איך הגעת לכל זה? אז לדבר הספציפי הזה. לדבר הספציפי הזה. אז קודם כל, אני עושה את זה כבר 15 שנה, ויש אצלנו קבוצות שהגיעו מצבא, ומתגליות, ומקבוצות של ועדי עובדים, ממש מכל הארץ וגם מכל העולם. זה גם באנגלית, זה גם לתיירים. הסיפור היה שעד לפני 15 שנה עבדתי בתור מורה, ואז סגרו את התוכנית שעבדתי בה, ואז בהשגחה פרטית אמרתי, טוב, סגרו, מה אני אעשה עכשיו? אז אנחנו כותבים באגרות קודש, הכנסתי פתק לרבי, והרבי כתב באגרות קודש ש... כך קטן, אבל תברך, תברך, בסדר? תברך. קורונה. שיהיה לכולנו חג אמנים שמח, וששלום יבוא על ישראל. אמן. וואי שלבוב, פעמנו פה, אני בפקיים. באמצע רחוב, באמצע רחוב. אנחנו מתנצלים, מתנצלים. אתה לא מתערב לב אחר, כן? לא. פיימס, פיימס. וגם לי, אני לא רוצה להפריע, אני לא מצטערת, הוא לא מתערב, אין לו את זה. אני רוצה רגע שנייה, רגע שנייה, שאני מצטער אותך. מה קורה, בואי, רגע, אפשר רגע שנייה? בואי רגע. אנחנו מפסיקים את הרעיון באמצע, כי קוראים פה דברים בירושלים, אנחנו לא מתכננים את זה, כמו שאתם אומרים. תספרי לי, מי את? אני הנסיך הקטן, אבל אני פסל ואני לא מדבר. אבל רק הפעם תדברי איתי, בסדר? קצת, כן, תצא לי קצת. מה זה הדבר המקסים הזה? רגע, זה לא הכל, זה אני עומדת על זה, זה כוכב, ויש לי פה את השואל שלי, שהוא מריונטה, והוא זז, ותבוא לראות, זה יש לו. ומי את? אני גברת מאוד מיוחדת, קוראים לי גבריאלה. ומה, את קרובה לנסיך הקטן? אני לא מכירה אותו בכלל, אבל הוא מאוד נחמד וסימפטי, אז אני אמרתי, בוא נדבר, מה אכפת לי? צודקת. וגם בא לי נחצ'בו, גבריאלה. הוא לא מוכן לקנות לי המבורגר, ואני מאוד אוהבת המבורגר, הוא רוצה אותי ככה רזה, אבל אני ככה, כמו ש... תשמעו, אתם בחרתם מסכות לא כמו שקורונה, מסכות אחרות קצת. בדיוק, יש לו פה, אם אתה רוצה לעשות ביזנס, יש לו פה מסכות לנחצ'ה שלי. כן, אני רוצה. היא יכולה להדביק דרך הלחיים. הכל אני יכולה לעשות. צריך להיזהר ממנה. רק תן לי אהבה, נחצ'ה, אהבה, ותן לי לאכול המבורגר. אהבה, אני מוכן לתת מול המצלמות אהבה. חלווה. חלווה, גם מול המצלמות אני מוכן לתת. וגם לך. הוא רוצה אותי רזה, והיום אישה לא תמיד רזה, אישה יש לה מה לתת. ברוך השם. אני רוצה לאכול המבורגר.
המבורגר. תגידו לי חברים, אתם באתם במיוחד לשמח אותנו כאן, התלבשתם ועשיתם את זה, למרות הקורונה, למרות הכל, אתם מביאים אומנות לירושלים? לגמרי, אומנות ברגליים, לגמרי. אנחנו לשמח לעשות קרנבל, אני גבריאלה נחצ'ה והנסיכה הקטנה. במסגרת מה אתם עושים את זה? במסגרת ראש חוצות. ראש חוצות. ככה, יש משפחה. אל תתבייש. פילנטרופית, מקסימה. אני אומר שהגיעה והחליטה להרים אירוע של תיאטרון רחוב. אתם באתם, חשבתם שאתם הולכים לצלם בתמימותכם. בתמימותכם, הולכים פה להגיע. הוא יודע מה הוא מדבר. אלפי אמני ישראל לשמח. אתם תראו אותם. אנחנו נקבל אותם אצלנו, אל תדאגו, אנחנו ניקח לך. תודה רבה, תודה רבה. אמן, אמן. יש פה הכל, לא צריך להתאמן, זה בא אליך. התיירות באה אליך. סליחה שהפסקתי אותך, זה היה פשוט כל כך מעניין, שאי אפשר לא להתייחס. איפה היינו? אז שאלת אותי איך הגעתי לזה, התחלתי לספר לך שפתחתי באגרות קודש. והרבי אמר, מה? והרבי אמר לפתוח מרכז תיירות ולהביא אנשים לבתים ולמוסדות. וזה מה שעשיתי, פשוט לקחתי אנשים והתחלתי להביא אותם לתוך בתים של משפחות, לתוך בתי כנסת, לספרייה, ואנשים אומרים, וואו, היינו 100 פעמים בשוק מחנה יהודה, אבל לא ראינו מה יש 100 מטר משוק מחנה יהודה, ויש, אני חושבת שזה גרם להרבה הרבה אהבה, והרבה אנשים שממשיכים קשר, וממשיכים להסתכל על החיים בצורה אחרת, בצורה של אחדות ושמחה. יפה מאוד, יפה אנחנו מאוד. עושים גם סדנות של הכנת חלות. כן? הפרשת חלה, ארוחות בבתים, כן. ממש? כן. ומה זה, מה זה את מודעת לכל מה שקורה פה? זה תמיד ככה כל החגיגה הזאת כאן? כן. אנחנו הנקודה היהודית בכל המדרחוב, אני חושבת. כן? כן? היחידה? לא, לא היחידה, אבל גם אנחנו. אתם רוצים את החלק היהודי פה. משתדלים, כן. בעלי גם מנהל בית חבד, והרבה פעמים עושים פה שמחת בית השואבה, וריקודים, ופורים. עד כדי כך. הרבה פעילות עם הנוער. יש פה בית חבד במדרחוב, יש פה הרבה פעילות עם נוער ועם תיירים. יפה. כל הזמן צריכים להיות, להרגיש שליחות ולעשות יותר ויותר, בשביל להביא את הגאולה. כל הכבוד. כל הכבוד. אנחנו מודים לך מאוד שהייתנו, סיפרת לנו כל זה. לעסק שלי קוראים ירושלים של מעלה. וכולם מוזמנים. ירושלים של מעלה, איך אפשר לשכוח? זה ברור. ועכשיו אני רוצה לדבר עם רעות, רעות רוצה להגיד עוד מילה שנלך לאולפן. אז אוקיי, נלך לאולפן, נקבל קצת פרסומות, הפסקה קצרה, נחזור לפה כמו שהבטחנו עם רעות, ועוד הפתעות כמו שראיתם שלא חלמתם עליהם. אז חזרו אלינו, רעות כבר מגיעה, פרסומות וחוזרים. חזרתם לנו פה, העסק מתחמם, מוזיקה, זמרים, הופעות, זה התחיל איקס, ואנחנו כבר במקום אחר לגמרי. המוזיקה בטח נשמעת ברקע, יש ממש תזמורת מקסימה, אבל לי יש את רעות, התזמורת שלי, מה שלומך? טוב, ואיזה כיף שאנחנו כאן באמת, בכזה מזג אוויר מהמם, וכל הקרנבל הזה שסביבנו. חיים, מה קורה פה? זה כל הזמן דמויות, ואנשים, וכל צבעוני, והמוזיקה הזאת, והחלווה הזאת. ראית איך פינקו אותנו? פינקו אותנו. כן. אבל יש פה משהו עם נשים, נכון? יש לנו סיפור נשים מעניין. תקשיב, אנחנו כבר אמרנו את זה שבוע שעבר, שהיסטוריה זה תמיד סיפור מנקודת מבט מסוימת. ואנחנו כאן גם כדי להביא נקודת מבט נוספת שרוב הזמן לא נכתבה ולא נאמרה. ולא שאלת אותי את השאלה הכי חשובה, כשדיברנו מקודם על שבעת הגברים שהיו פה בנחלת שבעה. מה, לא, אשתו של, דיברנו אשתו של מונטיפיורי. שאיפה היא? אבל היא הייתה, ואתה לא ברפקים אמרת, דיברנו עליה. זאת אשתו של מונטיפיורי, מה קרה לאשתו של יוסף ריבלין, שאמרה שכן, שהיא רוצה להתחתן איתו, וזה. נכון, נכון. בסוף היא נשארה בתוך החומה. אוי ואבוי. לקח לה זמן לצאת, עד שבאמת המקום היה מספיק בטוח, כי הוא מצד אחד היה אידיאליסט, מצד שני לא על הגב שלה. אז הוא כן יצא החוצה לבד, היא נשארה, כשהיה בטוח הוא כבר הביא אותה. אבל השאלה שצריכה להישאל עכשיו, זה מי ואיך קנו את האדמות של נחלת שיבה? אני יכול לשאול שאלה? כן. איך ומי ואיך קנו את האדמות של נחלת השיבה? יאללה, איזו שאלה מצוינת, עודד, איך באת מוכן היום? אני חשבתי את זה פתאום ככה, קפצתי בראש. זה מדהים, כי מה שקרה זה שבכלל היה פה חוק עותמני שאסר על מכירת אדמות ליהודים. לא לכל היהודים, אלא לאלה שהיה להם דרכון זר. זאת אומרת, כל מי שהוא אזרח עותמני אפשר למכור לו, מי שלא, לא. היו פה הרבה יהודים עם נתינות רוסית ואוסטרו-הונגרית ודברים כאלה. הם לא יכולו לקנות אדמות. אז אתה לא יכול לקנות פה אדמות. אוקיי, נו. יושבים שבעת האשכנזים האלה שרוצים לקנות את נחלת שבעה, ומגלים שלאף אחד מהם אין את הדרכון הנכון. הם בעצם לא יכולים. ואז הם אומרים, טוב, מה נעשה? כבר יש תוכנית. כבר יצרנו פה את הקשר עם בעלי הקרקע. אגב, יואל משה סלומון מטייל פה איזה יום אחד, עולה פה על השדות, ואז שואלים אותו הערבי, מה אתה עושה פה?
אז הוא מתלוצץ איתם ואומר להם, אני מתכנן לקנות פה את האדמות. אמרו לו, יאללה, סבבה, דווקא מעניין, והוא זורם עם הסיפור, ומכאן כבר נהיה חוזה. באמת? אז עכשיו, זה הסיפור, ככה מספרים אותו, יש לו כמה ורסיות, אבל זאת אחת מהן. אחת הסרט, אוקיי. והיא לא רואה בכלל. לא להראות סיפור טוב מעובדות. בדיוק. את סיפרתי את זה כבר. נכון, ואנחנו מאוד מקפידים על זה כאן בתוכנית. כך או אחרת, הם אומרים, טוב, יש חוזה, עכשיו הטורקים מטרפדים לנו אותו, מה נעשה? הולכים ובודקים ומגילים שלאסתר הורוביץ, אשתו של אריה לייב הורוביץ, שהיה אחד מהשיבה, לא, יש תעודת זהות עותמנית. אומרים, אוקיי, והיא אומרת, צריך גלגל, אני גלגל. והולכת ומנהלת את כל המסע ומתן ומשכנעת את הפקידים הטורקים שימכרו לה את האדמות. אומרים לה, אבל מה תעשי באדמות האלה? את היהודיה, נשים אז לא יכלו לצאת אל השוק. אז מה פתאום את קונה עכשיו אדמות? את נהיית לי הנדלניסטית, זה לא עובד. אומרת להם, לא, לא, לא. אני רק רוצה את זה בשביל לטעת שדה חיטה. אתה זוכר בשביל מה החיטה? החיטה? תזכי רגע. למצה שמועה. המצה, נכון, זה משפה פסח. אנחנו פה מתכוננים כבר לפסח, תכף הוא מגיע. וזה עובד. והיא קונה את האדמות רק בזכות אישה אחת. קנו פה את אדמות נחלת שבעה. אתם שבעה גברים. אותה כמובן לא הזכירו. למה אנחנו מפספסים את הנשים כל הזמן? כי מי שכתב את ההיסטוריה רוב הזמן היו או אנשי דת שראו את החיים מנקודת מבט מאוד מסוימת, וזה בסדר. אנשי כמורה, אנשי, אפילו נושאים שכתבו רובם היו גברים. נשים התחילו לקרוא ולכתוב רק ב-200 שנים האחרונות. אז לאט לאט יש יותר ויותר כתבים נשים, ולאט לאט גם אנחנו, אנשי התוכן, מתחילים לספר את הסיפור שלהן. זה לא סיפורים שמופצים לכל עבר, אבל יש מקום גם לספר את זה. בסוף אנחנו מדברים על 50% מהאוכלוסייה. אז נכון לשמוע את זה. נכון עוד מאוד. אחת שהייתה כאן? עוד אחת. יאללה. חסיה סוכניק. סוכניק? כן, אשתו של פרופסור אליעזר ליפה סוכניק, שגילה את המגילות הגנוזות של מדבר יהודה. ומה מיוחד בה? של יגאל ידין, שהיה רמטכ"ל. כן. אז אם יש לה גבר כזה מימין וגבר כזה משמאל, כנראה שהייתה משהו מיוחד בעצמה. היא בגיל 16, ברוסיה, עוד משתתפת בכל מיני תנועות ציוניות כאלה ואחרות. הרוסים עוצרים אותה 3 פעמים על כל מיני פעילויות ציוניות כאלה, שכמובן היו אסורות בסוף המאה ה-19. בסופו של דבר היא משתחררת ועולה לארץ. אבל יש לה חלום. התחלנו אתמול את החופש הגדול. כן. החלום של חסיה סוכניק זה להיות מורה בארץ ישראל. זה החלום שלה. זה כל מה שהיא רצתה לעשות. אוי. להיות אשת חינוך בירושלים. אוקיי. גם היום אנחנו מכירים הרבה אנשי חינוך שאומרים, תנו לנו ללמד, אנחנו רוצים לתת עוד 9 ימים ביולי. אז nothing change. חסיה סוכניק מגיעה ופותחת את גן הילדים העברי הראשון בירושלים. בגן הילדים שלה מדברים כולם רק עברית. זה נשמע לך אולי רגיל, אבל... אז לא. בכלל לא. הגננות שהיו שותפות איתה בגן מספרות על ילדים שדיברו 17 שפות שונות, וכל מה שאיחד ביניהם היה גן הילדים שרק בו דיברו עברית. הילדים האלה לקחו את העברית איתם הביתה, ובעצם כאן בירושלים לאט לאט מתחילה... השפה העברית. בינגו. תשמעי, מה זה פה? זה מידע שלא ידענו. את ידעת, אני לא יודע. כן, אבל באיזה כיף שאנחנו יודעים אותו עכשיו ויושבים כאן, ואיך המקום הזה קשור לחסיה סוכניק? איך המקום הזה קשור לחסיה סוכניק? תקשיב, היא פותחת את גן הילדים שלה בזיכרון משה, שזה לא רחוק מכאן, וכששם הוא מתבסס, היא פותחת עוד סניף של גן הילדים שנמצא ממש כאן בנחלת שיבה. הילדים שמגיעים לגן הזה, הגננות מספרות שהתקופה הייתה כל כך קשה, מגיעים כולם מאוד מאוד רעבים, חלקם ממש מזי רעב, והגננות היו צריכות למצוא פתרונות איך להכיל את הילדים, איך להזין אותם בתקופה כל כך קשה בירושלים. הן מצליחות לעשות את זה. אישה אחרת, אגב, מייסדת את מפעל החלב, שביחד עם נשות הדסה, היא יוזמת מפעל שבו כל יום, כל ילד בירושלים יקבל כוס חלב. כדי להזין את הילדים בבריאות. כן, ראיתי מקודם שאתה מחפש חלב שקדים, אז חשבו שחלב מפוסטר, זה הסיפור הגדול, חלב פרה, וכל ילד זכה לקבל כוס חלב. משהו. כן. אז זה משהו. אז זה משהו. היום אנחנו עם יותר מדי שפע, אנחנו בכלל לא יודעים לדמיין מציאות של ילדים כל כך רעבים. אבל ילד שמגיע לגן 6 שעות, ומביא איתו רק 3 שזיפים. אוי. זאת המציאות של החיים. ילדים מתים פה מרעב בתחילת המאה ה-20. היום מתים מעודף מזון, ואז מתו מחוסר מזון. כן, אנחנו לא יודעים להעריך את מה שיש מספיק, כנראה. אולי מזון לא מספיק בריא היום, אבל אז בטח היה כך מעט, שהמעט הזה בקושי הספיק. נכון, נכון. למה כל כך חשוב לך קודם להזכיר את העניין הנשי בהיסטוריה ובתרבות שלנו? תראה, אני בעיקר חושבת שזה בגלל שאני אישה. במקרה. כך יצא. אבל באמת, כי בתור מי שעוסקת בהיסטוריה כל כך הרבה שנים, אי אפשר להסתכל רק על פרספקטיבה אחת. אפילו לנו היום היו 2 מצלמות, כדי כל פעם לתת זווית אחרת של המקום.
וכשאנחנו רוצים לספר את הסיפור המלא של ירושלים, או כשאנחנו עוסקים בכלל בהיסטוריה, כן יש מקום להביא עוד נקודת מבט. טוב שאת פה, שנראית את הנקודה הזאת ואת המבט הזה. לא סיימת עוד, יש לנו עוד מה לדבר איתך. אנחנו רק מעבירים קצת להפסקת פרסמות כלכלה. שניות, חזרו אלינו לעוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. אנחנו נמצאים בשכונת בית דוד, ממש כמה דקות הליכה מנחלת שבעה, בביתו של הרב אברהם יצחק הכהן קוק. הרב אברהם טייץ, מנכ"ל בית הרב, שלום. שלום וברכה, ברוכים היום לבית הרב, לכם ולצופים. הייתם סגורים אחרי כמה חודשים ארוכים של קורונה, ועכשיו פתחתם מחדש את הבית למבקרים. מה יש לנו לראות כאן? זה באמת מעניין, כי ביתו של הרב קוק מעולם לא היה סגור בתקופתו של הרב. המקום היה פתוח לא רק למבקרים, אלא גם להרבה מאוד אנשים שבאו לראות את הרב, להתייעץ איתו, ללמוד אצלו, לקבל ברכות ממנו. ואנחנו נאלצנו באמת לזכור בחודשים האחרונים לאור המצב, אבל ברוך השם אנחנו פותחים אותו מחדש. הבית הזה הוא בעצם הבית שנבנה לכבודו של הרב קוק, על ידי הרברט סמואל, שיזם את הרעיון לבנות בית. הנציב העליון הבריטי, הנציב העליון בתקופת המנדט. הראשון, נכון. והבית הזה באמת שימש את הרב גם למגורה וגם לפעילותו הציבורית. באמת אין הבדל אצל הרב קוק בין המגורים האישיים לבין הפעילות הציבורית. כל החיים האישיים היו מעורבים או מעורבבים בחיי הציבור. מספרים על המטבחון שיש כאן שקראו לו קפה קוק. כי אנשים היו נכנסים ושותים, ואולי משם בא הרעיון של בית קפה ציבורי, אוקיי. נכון. אז יש לנו פה פינת תיירותית חדשה, קפה קוק בחצר כן. בית הרב. ובאמת המקום היום משמש כמרכז מבקרים, מרכז פעילות, מרכז של הפצת תורת הרב בשיעורים, בימי עיון וכן הלאה. יש כאן הרבה מאוד דברים אותנטיים מתקופתו של הרב. למשל הציור שאנחנו עומדים על ידו, זהו ציור שהיה תלוי בעיריית תל אביב שנים רבות. מי שתלה אותו זה מאיר דיזינגוף, של הרב קוק היה קשר טוב איתו, ראש העיר הראשון של עיריית תל אביב. בגודל הזה הוא תלה אצלו במשרד. בגודל הזה, זה היה, לא, במשרד זה היה בעירייה. ויש עוד הרבה מאוד אלמנטים מאוד משמעותיים שנמצאים כאן. יש את חדר העבודה של הרב שתכף נראה אותו, יש את השולחן שהרב היה עורך סעודה שלישית מדי שבת בשבתו כאן במקום הזה. וישנם את התמונות שנמצאות כאן על הקיר המקוריות, שיש בהן תמונות מיוחדות שאפשר לראות עמם, ותכף ניכנס לעוד חדרים נוספים שנמצאים כאן בבית. אז ממש אפשר להיכנס ולהרגיש אורחים של הרב קוק, אבל רגע, תספר לנו עוד קצת על היחסים בין הרב קוק לראש העיר תל אביב, מאיר דיזינגוף. אולי נצא מפה קריאה לעיריית תל אביב, להפוך גם שם את בית הרב קוק קוק בשכונת נווה צדק לאתר תיירות נוסף. בהחלט, בהחלט. מאיר דיזינגוף התייעץ הרבה עם הרב קוק. יש לנו גם ספר איגרות שהוצאנו לאחרונה על איגרות חדשות, שיש בהם כמה מכתבים שהרב קוק כותב באיגרות למאיר דיזינגוף, וכותב לו כיצד הוא רואה את העניין של הקמת עיר חדשה בארץ ישראל. בחיוב ובשלילה. בחיוב גדול מאוד. והוא כותב כמה אלמנטים שחשוב מאוד שעיר תדאג לה, כמו הנושא של הצניעות, יש איות ונמצאת ליד ים, כמו הנושא של הצדקה והחסד לעזור לאנשים הנזקקים ונצרכים להקים מערכות כאלה, ועוד דברים נוספים שהוא כותב למאיר דיזינגוף. ובאמת הרב קוק באותה תקופה היה הרבה של יפו, יפו והמושבות, ולכן באמת הקרבה שלו לעיר תל אביב הייתה מאוד משמעותית, והוא היה שותף בהרבה מאוד דברים שקרו לקראת הקמת תל אביב, והיה שותף בפעילויות השונות שנמצאות שם. היינו חושבים שראש עיר שמקים עיר חדשה לא בהכרח יאהב שיגיע רב ויגיד לו מה לעשות. הרב קוק לא היה סתם רב, הוא היה מנהיג ציוני ממדרגה ראשונה, והיישוב המתחדש בארץ ישראל ראה בו דמות מאוד מיוחדת במינה, וראה בו מי שאמור לתרום ותרם באופן משמעותי לגיבוש של והעיצוב של התרבות הישראלית ושל המהות הישראלית שמתגבשת בארץ ישראל, ופנו אליו כמעט בכל דבר ועניין. הוא היה שותף בהרבה מאוד אירועים, כמו בעלת תימנים לארץ ישראל ב-1912, להפריש עין בית, יחד עם שמואל יבניאלי, ועוד הרבה מאוד אירועים שאפשר לשמוע כשאנחנו עושים כאן ציורים, אפשר לספר עליהם גם כאן וגם בעיר יפו, כשאנחנו עושים סביב דמותו של הרב ביפו, וקריאה שלך לעיריית תל אביב היא קריאה במקום. אז קדימה, אמרת שהרב היה מקבל כאן קהל, איפה בדיוק? אפשר לראות? כן, בואו נראה, אנחנו נמצאים בעצם בחדר האורחים של הרב, קהל היה מגיע לכאן, אבל גם יש חדר נוסף,
שהשולחן הארוך הזה, שהוא שולחן מתקופתו של הרב, גם הכיסאות, השולחן הנוסף. הריפוד נשאר אותו דבר. אותו דבר, חידשנו אותו קצת, אבל באותם צבעים, באותו עניין. ויש גם את התמונות שאנחנו רואים כאן על הקיר, תמונות שהיו תלויות בתקופת הרב כאן. יש כאן תמונה של האדרת, שהוא חותנו של הרב קוק. יש כאן תמונות של הגאון מווילנה ושניאור זמן מילדי, אדמור מחבד. וכששאלו את הרב איך הוא תולה שתי תמונות כאלה יחד, הרי לכאורה זה שני אנשים חסידים ומתנגדים. חסידים ומתנגדים, מתנגדים אחד לשני, ענה הרב שלא רק על קירות הבית הם יחד, גם על קירות לבבו הם יחד. אמא של הרב קוק הייתה חסידת חבד, ואבא של הרב קוק היה מסנגד, היה ליטאי. כשהרב קוק נולד היה בן בכור מבין שמונה ילדים, היה ויכוח בין האבא והאמא. האבא אמר שאברהם יצחק יגדל יהיה פוסק כמנהג הליטאים, אמא אמרה מה פתאום, יהיה אדמור, יהיה רבי, יערוך טיש, יחלק שיריים. הרב קוק כמובן ידע לחבר את שני הדברים יחד. אם נראה כאן את החדר העבודה של הרב, נמצא כאן מאחורינו. החדר העבודה כאן הרב היושב וכותב ספרים שהרב למד בהם, יש כאן גמרות שהרב למד בהם. וזה באמת החדר מיוחד במינו, הרבה מאוד סיפורים קשורים למה שקרה כאן, מבקרים שונים הגיעו לעזר בן יהודה. אליעזר בן יהודה, שהיה שכן פה ברחוב ממול, הגיע, המשוקץ הגדול של ירושלים, הגיע לכאן לבית הרב? הגיע לכאן כמה וכמה פעמים, להתייעץ עם הרב על חידוש מילים בעברית, מי כרב שהיה מתמצא בחוכמת ישראל ובמקורות של היהדות, והתייעץ איתו הרבה פעמים אליעזר בן יהודה, למרות שהיה ביניהם גם מחלוקות והרבה דברים, ויש סיפור מדהים שקרה כאן. אליעזר בן יהודה הגיע לכאן בערב שבת, חנוכה, וחיכה להיכנס לי לדבר עם הרב, למה הרב למד כאן עם יהודי שהיה לומד איתו מדי שבוע, הוא סיים את הלימוד ואליעזר בן יהודה נכנס, ואז הם מתייעצים, אחרי כמה דקות הוא פונה ללכת, ואז הרב קוק אומר לו, מר בן יהודה, אולי הגיע הזמן שתשוב. ואז אליעזר בן יהודה הרהר קצת ואמר אולי, וכך הם נפרדו. באותה שבת אחר הצהריים הרב מקיים כאן בחדר סעודה שלישית, מצטופפים כאן עשרות רבות של אנשים, מגיע שליח, הוא מבקש מהרב לצאת החוצה. אומרים לו, באמצע הדברים, זה לא מכובד. אומרים לו, יש לי הודעה חשובה מאוד להודיע לרב. מבקשים מהרב, הרב יוצא למסדרון, ואז אומר לו אותו שליח, אליעזר בן יהודה נפטר אתמול בלילה. מספר אותו יהודי שלמד עם הרב קוק שכמה חודשים מאוחר יותר, הרב שוחח איתו, והם דיברו על אליעזר בן יהודה, והרב קוק אמר לו, אליעזר בן יהודה נפטר מתוך הרהורי תשובה. אז בעצם יש לנו כאן בן אדם שכל כולו חיבורים בין חסידים למתנגדים, בין ציונים לאנשי היישוב הישן, ובין מקימי העיר תל אביב לאנשי ירושלים. לגמרי, לגמרי. הרב קוק, עניינו המיוחד זה החיבורים. איחוד הניגודים. האיחוד לדעת לחבר את כל הדברים שנראים בעינינו כסותרים, לדעת לחבר אותם, והייתה לו יכולת מדהימה בדברים האלה, ובהסתכלות הגבוהה שלו, ידע איך הדברים מסתדרים כל אחד במקומו, ולכן הוא מצא את השפה המשותפת עם כל קבוצות האנשים, עם כל, כמו שאמרת, החלוצים, המתנגדים, אנשי היישוב הישן, היה לו שפה משותפת עם כולם, וידע גם לחבר בין כולם, למרות שהיה לו ויכוחים עם כולם. זה לא שכל הדברים היו על מי מנוחות, הרב קוק עמד על דעתו, היה לו דעות מאוד ברורות, נחרצות, אבל הוא ידע איך להעביר את הדברים, הוא ידע למצוא את נקודת האמת שבכל דבר, וגם לדעת לכבד את הדעה השנייה, ולדעת נקודת האמת שנמצאת בה. וכאן הוא ידע להתחבר לנקודה הזאת, ומכאן היה באמת היכולת להתחבר לדברים. אני חושבת שאחד הסיפורים הכי יפים ששמעתי על הרב קוק, זה כאשר הם עושים את מסע המושבות, ומגיעים לאחד היישובים החילונים של החלוצים. בחדר האוכל נכנסת המשלחת של הרבנים, והרב קוק בתוכם, פתאום נעמד אחד החלוצים, כמובן אדם גלוי ראש, ופונה אליהם בזלזול ואומר, מה פתאום באתם לכאן, אנחנו לא רוצים שתשפיעו עלינו. והרב קוק עומד, ואתה זוכר מה הוא אומר? הוא אומר, לא באנו להשפיע, באנו להיות מושפעים מגודל מסירות הנפש שלכם על ארץ ישראל. ואצל הרב קוק זה לא היה טקטיקה, הייתה אסטרטגיה. הרב קוק באמת, כשהוא נפגש עם כל אחד, מאוד רצה לקבל ממנו ולא רק לתת לו. לכן זו הייתה היכולת הגדולה להתקשר עם האנשים. הוא ידע שבכל דבר יש טוב, וצריך לדעת להתחבר לטוב הזה. זה פשוט תקופה מדהימה לשמוע תמיד את הסיפורים על הרב קוק. כן. אז היינו בחדר הלימוד של הרב, וכאן בחדר הטישים והסעודות וקבלת הקהל, ואני מבינה שיש עוד חדרים לבית הזה. הוא היה יחסית גדול גם לתקופה.
אנחנו רגילים לבתים הרבה יותר קטנים בירושלים של תקופת המנדט. כמו שציינו בתחילת הדברים, הבית נבנה לכבודו של הרב שהיה הרב הראשי לארץ ישראל. אנחנו עומדים בפני שנת הרבנות הראשית, 100 שנה לרבנות הראשית. מערכת החינוך של החמד תציין את 100 שנה לרבנות הראשית בשנה הבאה. ובאמת, לכבודו של הרב נבנתה הדירה הזאת, היא לא גם דירה פרטית וגם המעון שבעצם משמש את הציבור. ואנחנו נתקדם לבית המדרש. הרב קוק ביקש שיבנה בקומפלקס הזה השלם גם בית מדרש. זאת הישיבה, זאת בעצם ישיבת מרכז הרב, ישיבה מרכזית העולמית, שאנחנו מכירים אותה, ברוך השם, לאורך הימים הארוכים והשנים. אבל כאן היא מתחילה. נכון, במקום הזה היא מתחילה, במקום הזה היא פורחת. ניתן כאן לראות, ניתנת לי תמונה שהיא מראה בתקופת הרב קוק את המקום שהוא מלא בתלמידים. ובאמת כאן על הספסלים האלה, ספסלים המקוריים שנשתמרו, אנחנו משמרים אותם, ישבו תלמידי חכמים גדולים, ביניהם למשל הרב משה צבינריה, ביניהם הרב שאול ישראלי, עוד תלמידי חכמים חשובים שבעצם ממשיכים את דרכו של הרב, כמובן הרב צבי יהודה כהן קוק, בנו של הרב קוק, שהיה יחד עם הרב מנהל הישיבה. ופה תלמידים לומדים את משנת הרב ומפיצים אותה ברחבי ארץ ישראל וברחבי העולם כולו. יש אירוע מיוחד שקרה כאן בבית המדרש הזה שאתה זוכר במיוחד? בוודאי. אחד האירועים המרגשים והמדהימים בתקופת הרב קוק היה באמת מראות תרפת 1929, כאשר היו פוגרומים ברחבי ארץ ישראל, אחד הפוגרומים הקשים היו בחברון, ושני יהודים אמיצי לב קפצו לבית כנסת אברהם אבינו שהוא עלה באש והצילו שני ספרי תורה והביאו אותם לכאן, והרב קוק שם אותם בארון הקודש, נמצאים עד היום כאן בארון הקודש. והספרים האלה נפסלו, היו הרבה שנים פסולים, ולפני כשש שנים באו יהודים טובים שישמעו את הסיפור והחליטו שהם רוצים לשפץ את הספרים. כי כשאנחנו פנינו לסופרי סתם, הם אמרו שלא כדאי לתקן, זה מסובך מאוד, כדאי לכתוב ספרים חדשים. הם התעקשו לתקן את הספרים האלה, כי היה להם חשיבות מאוד גדולה. הספרים באמת תוקנו, והם ביקשו להנציח את שלושת הנערים שנרצחו בגוש עציון לספר אחד, ולספר השני את גיבורי צוק איתן. ושני הספרים האלה, ברוך השם, הם מתוקנים, וקוראים בהם כל שבת, ישנם כן מניינים כל שבת, וחזרו למקומה. ספרי התורה שהוצלו מפרעות תרפ"ט בחברון, הגיעו בדרך לא דרך לירושלים, תוקנו ומנציחים היום את השלב הבא של הציונות, את שלושת הנערים ואת גיבורי צוק איתן. וואו, זה מדהים. לגמרי, לגמרי. החיבור הוא מאוד משמעותי. הבית הזה, אפשר לחוש בו אווירה מיוחדת. יש בו אווירה של קדושה, יש בו אווירה של טהרה. ידוע שצדיקים גדולים משפיעים גם סביבתם, והקירות ספוגים מהדמות הגדולה שהייתה כאן, מתלמידי החכמים שהיו כאן, ביניהם הרב משה יעקב משה חרלאפ, הרב הנזיר, הרב דוד הכהן, הרב צבי יהודה, תלמידי חכמים עצומים, שהם בעצם תלמידי חכמים של ארץ ישראל. תלמידי חכמים, כי הרב חידש כאן את המושג תורת ארץ ישראל. יש תורה שהיא מתגלה בארץ ישראל ברמה נוספת, ברמה יותר גבוהה. זה מה שהרב כאן לימד את התלמידים. הדרישות שלה כאן הם לא רק שיהיו תלמידי חכמים ופוסקים, אלא שיהיו מנהיגים, מנהיגים של עם ישראל, ולכן מכאן הרב שלח הרבה מאוד תלמידים לרבנויות בארץ ובחוץ לארץ, ביישובים שונים, כדי באמת לרומם את הרוח הגדולה של עם ישראל, במיוחד בתקופה של גאולה, של שיבת ציון. מדהים. אנחנו נמצאים בעזרת הנשים, נכון? אני מבינה, כן, נכון? כן, כן. ואולי סיפור אחד על הנשים שסבבו את הרב, רעייתו? רבנית רזה רבקה, שהייתה אשתו השנייה של הרב, אשתו הראשונה נפטרה עוד בחוץ לארץ. באמת הרבנית רזה רבקה הייתה אישה צדקת, כמובן. מי שמחובר לרב, בוודאי יש לו, צריך את היכולות האלה להיות מחובר לדמות מאוד משמעותית. היא פעלה הרבה מאוד במידת עניין החסד, והיא הייתה אחראית על הזנת התלמידים בישיבה. שזו הייתה משימה קשה מאוד אז, וכנראה גם היום לא פשוט. אם אין קמח, אין תורה. נכון, לגמרי. ולכן היא הייתה עוסקת הרבה מאוד בגיוס כספים. יש סיפור מאוד מעניין שבאחת הפעמים שהיא כינסה כמה וכמה נשים, אישה אחת באה אליה בבקשה שאין לה פרי בטן, אם היא יכולה להתפלל אליה. ואז היא הייתה לה טבעת מאוד יקרה, ואמרה, אני מוכנה לתת את הטבעת טובת הזנת התלמידים. ואז הרבנית אמרה לה, בזכות נתינת הטבעת הזאת תזכי לפרי בטן, ושנה לאחר מכן ילדה בן.
והבן הזה היה באחד הסיורים כאן, וכשסיפרתי את הסיפור לא ידעתי, והוא קם ואמר, אני הבן. וואו. אז זה היה באמת מרגש מאוד. אז הבית הזה הוא גם אבן בבניין ירושלים, בבניין האומה. זה מדהים. תודה רבה לך. בשמחה רבה. נשמח מאוד שאנשים יבואו לבקר, יבואו לראות ויבואו לשאוב מהרוח הגדולה שנמצאת. תודה רבה רבה. איי, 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 איי. אתם שימו לב מה קורה כאן בירושלים. שימו לב מה קורה כאן בירושלים, כאן מנחת שבעה במדרחוב המקסים הזה. יש כאן אומני רחוב שכבר הרבה זמן לא עובדים. אתם יודעים, הקורונה לא פשוט. באה משפחה מאוד עשירה, לקחה את כל 500 אומני הרחוב בירושלים, אמרה להם, קחו, הנה, צמחו את תושבי ירושלים. לקחה את כולם, שילמה להם, ושימו לב, כל אומני הרחוב עכשיו, כל אומנים חוגגים כאן. אני כאן ליד כולם, נכון, רעות? כן, כן, וכולם פה במדרחוב של נחלת שבעה. איך זכינו? לכבודנו. לכבודנו. אז, מה, מה, כן? זה בירושלים ובתל אביב. גם התל אביב. כרגע זה ירושלים, אנחנו בירושלים כרגע. מה איתך, מה יש לך לספר לנו? וואו, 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 הבאנו את אלזה כדי שתפריח את החורף מכאן, ותביא את הקיץ ואת השמחה לרחוב. אמן. ומה את, מה את, מה את הבאת? מה אני הבאתי לאן? מי את? אני אנה. ואת? אלזה המלכה. אין אנה ואלזה, ממש כאן. כולם שימו לב איזו חגיגה. ראות, איך ניפרד? מה נגיד? שניפגש שוב. עוד שבועיים, שבוע הבא זה י"ז בתמוז. נכון. אז עוד שבועיים נהיה במקום אחר ועם עוד הפתעות. ועם עוד הפתעות, בהחלט. חגיגה שאי אפשר לתאר. תודה רבה שהייתם איתנו, היה לנו לעונג. שימו לב, כדאי להיות בירושלים אם אתם רוצים באמת לשמוח, מוזיקה, אומנות, אוכל טוב, מה לא. והנשמה הכי חשוב, למעלה למעלה. להתראות, ביי ביי, קדימה, תתחיל לנסוע, נו. תתחיל לנסוע. היידה, קדימה, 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 קדימה. או, להתראות, ביי ביי. היה כיף. היי, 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 היי.